טוב, נראה מתחילת הפרשה. ואלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק. כותב רבנו ראשי, ואלה תולדות יצחק, יעקב ועשיו אמורים בפרשה. ידוע שדרכו של רבנו ראשי, כשהוא מביא איזה ביאור לפסוק, שלמד קצת רש"י על הגמרא, ראשי במשנה כותב הרבה פעמים, מפרש בגמרא. יש משהו רש"י לא כותב מפרש בגמרא. מתי רש"י מחליט מתי לפרש את הפירוש במשנה, מתי מפרש בגמרא? אז הכיוון של רש"י, הקו שלו, כשזה דבר שמוכרח להבנת המשנה מיד, בלי זה אתה לא יכול להתקדם, אז הוא זורק לך קצת אור מה הכוונה של השורה הזאת. וכשאפשר, אומר לך משנה, למשל אומרת, כמה דברים בשבת לא תצא בהם האישה. בסדר, אז מה נפקא מינה עכשיו מה זה? הגמרא תפרש כל דבר מה זה, גבול, כובלת וכולי, אצל אחת של פלטיון, זה כל מיני שמות, כמו שאישה לא תצא בהם. מה זה כל דבר? זה רבע עמוד של הגמרא, מה זה? אז רש"י לא יכול לברך עכשיו את כל הגמרא במשנה. אז רש"י אומר, מפרש בגמרא. מה לא מפרש בגמרא? כי אתה תבין את זה כבר לבד. כלומר, אפשר ללמוד את המשנה בלי זה. המשנה אומרת, אל תצא באחת, שתיים, שלוש, ארבע, אישה לא תצא איתם. מה זה? את לא צריך להביא לחשוב כעת מה זה. קודם כל בזה לא יוצאים. גמרא תסביר מה זה. אבל רוב המשניות, מבחינה, אני תמיד שאלתי את השאלה, ולא ירדתי לטוב דעת של הפירוט. רוב הפעמים הוא מסביר, ואחרי זה אני עוד פעם קורא את זה, והוא מסביר עוד פעם. איפה הוא מסביר עוד פעם? בגמרא? הגמרא מסבירה. הוא הסביר את המשנה. פשוט, נו, כן. ואחרי זה שאני קורא את הגמרא, אז אני מבין מה הוא התכוון, מה הוא אמר, אותו דבר כמעט. פשוט מאוד, כי לא כולם לומדים גם גמרא. אתה עכשיו רוצה ללמוד משנה. אתה רוצה ללמוד מה המשנה אומרת. אז אני יכול להבין אותה, תגיע לגמרא, איפה תחפש איפה הגמרא נמצאת? לא, לא, רגע, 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 רגע. מה לפני רש"י? אתה מדבר עכשיו גמרא, רש"י זה על הגמרא. אין רש"י על המשנה. כן, אבל יש את זה בגמרא, אין את זה בברטנורה. מה קשור ברטנורה לרש"י עכשיו? רש"י ראשון, ברטנורה זה 500 שנה. רש"י זה 900 שנה, 1,000 שנה. כן? אז על כל פנים, כשרש"י, רבנו רש"י מסביר במשנה, אז דרכו של רש"י ככה, כשהוא מסביר דבר ש... כלומר שהדבר סובל דיחוי, אז הוא מפרש בגמרא. כמו שאמרתי עכשיו, דוגמה, לא תצא אישה בכמה דברים, זה מצוי מסכת שבת הרבה, שהרבה משניות יש אורך גדול על המשנה, מה הביאור של המשנה. אז רש"י כותב, מפרש בגמרא, תחכה לגמרא, מה אתה רוצה? אפשר להבין, סובל הביאור של המשנה גם בלי הביאור כעת. אבל שים לב טוב, שים לב טוב. אבל מקומות שרבנו רש"י רואה שאי אפשר להבין את השורה הראשונה במשנה בלי הגמרא, אז הוא עובר את הפירוש, אחר כך שואל, למה בגמרא מפרש עוד פעם? הוא אומר, פירשתי במשנה, שמור שהוא פירש במשנה. אז כלומר, כשהוא היה מוכרע, פירש במשנה. וכשהוא לא מוכרע, אז הוא אומר, כי אתה מפרש בגמרא. רבנו רש"י כאן כותב, אותו דבר גם בחומש, כל דברי רבנו רש"י, כולם רוח הקודש. כולם דברי נבואה. כמו שרש"י כתב שם לגבי האפוד, רש"י אומר, וליבי אומר לי. זה בליבי אומר לי, אפשר לפרש חומש לפי ליבי אומר לי, מה זה ליבי אומר לי? אחד אומר, הלב שלי אומר ככה, הלב שלו אומר ככה, תשאיר את זה בלב שלך, תשאיר את זה בחוץ, עדיף שלא תוציא את זה בחוץ, כן? אבל פה רש"י אומר, וליבי אומר לי, כלומר זה דברי נבואה, כל הפירוש של רש"י על החומש כולו בכללותו, הוא מורכב ודאי מכל הש"ס, הוא פוסקים זה ודאי, וראשונים ודאי, אבל רש"י אומר, וליבי אומר לי, כלומר אין לי מקור לזה, אבל הלב שלי פה מדבר, מה זה הלב שלי פה מדבר? זה דברי נבואה. וידוע שיש מסורת שרבנו רש"י, בשעה שהוא כתב את הביאור הזה על החומש, על הפרשה הזאת, הוא נכשל כביכול באיזה ראייה ששרה אחת עברה לפניו. אישה המכובדת עברה לפניו, הגורה רוכבת על סוס עם האפוד הזה, הגורה עליה. והיא, רבנו רש"י היה בצער גדול. למה כזה שהוא זימן לו דבר כזה שפתאום יוצא, רואה את השרה הזאת עברת לפניו? רבנו רש"י גם בדבר כזה לא רצה להיכשל, גם לא התכוון, לא שום דבר, אבל למה זימן לו השם דבר כזה? אז הוא עשה חשבון. עשה חשבון, כלומר, רבותינו כשהיה קורה להם דבר כזה, אם פתאום מזדמן המראה אחד, הוא אומר, מה אני אשם, מה אני אשם? לא, מה אני אשם? הוא יחשוב רגע, למה בא לו המראה הזה? כלומר, למה אני מזדמן לו? למה הוא זימן לו את הדבר הזה? הרי הוא לא צריך לראות את זה. הוא לא צריך לראות את זה. אז למה זימן לו את זה הקדוש ברוך הוא? אז רבנו רש"י עשה חשבון, כנראה עכשיו אני עוסק פרשת בגדי כהן, פרשת תרומה שם. אז אני רוצה עכשיו לבאר, מה זה האפוד? מה זה האפוד? אומר רש"י, דיבי אמר לי שהוא כאן שרות שחוגרות שם שרוכבות. מאיפה רש"י ידע את זה?
מה לרשי ולשרות עכשיו בפורה שרות? מתי הולך להסתכל איך שרות לבשות בשעת רכיבה? אלא רבנו ראשי נזדמן לו הראייה הזאת, ולכן כתב מה שכתב. אז כל דברי רבנו ראשי, דבריו דברי נבואה. כלומר, איפה שזה מוזכר בתלמוד וכדומה, אז ודאי ראשי קודם כל חולק מקום לתלמוד, מביא את המקום מהתלמוד. אבל כשאין מקום רבנו ראשי מפרש הרבה דברים מליבו שלו, ליבו אומר לי, כמו שאמר שכל דבריו דברי רוח הקודש, דברי נבואה. אין מילה בראשי מיותרת, מי שלמד קצת ראשי על הגמרא, ראשי רוצה לומר, תמיד כלומר. ראשי אומר, כלומר, מה זה כלומר? תמיד בישיבה היינו נוהגים לומר, או שישיבה היינו נוהג לומר, מה זה כלומר? כולו מר. כלומר זה אותיות כולו מר. יש פה איזה משהו מר, משהו קשה, שרבנו ראשי בא להמתיק אותו. זה כלומר. כל מקום שראשי כלומר, כותב כלומר, יש פה קושיה נסתרת. יש לראשי פה איזה חוסר פעמים, הוא מתרץ תילי תילים של קושיות שתוספות. בכלומר אחד של רש"י, תעשו שביא תורה ותאמר רש"י, בכלומר יישב את כל הקושיות האלה. בכלומר אחד, כלומר, הוא הרגיש את המרירות של הקושייה כאן, ואמר כלומר, אמר לך את המשפט הזה, והמשפט הזה כבר תבין אותו לבד. תבין אותו לבד, המשפט הזה יתאר לך ויסדר לך את הכל. אז זה רבנו רש"י כשאמרת מילה כלומר. אז כל מילה ברבנו רש"י, כמו שאמרנו, היא מילה שמיישבת תילי תילים של הלכות, תילי תילים של פירושים. בא רבנו רש"י וכותב, אלה תולדות ואלה תולדות יצחק בן אברהם, וכולי, אומר רבנו רש"י, יעקב ועשיו אמורים בפרשה, חזק וברוך. אלה תולדות יצחק בן אברהם. אז קודם כל, כתוב, יש כפל לשון. יצחק בן אברהם, אברהם הולד את יצחק. למה הכפל הזה? אז דיברנו שזה רק קצת בהרחבה שבוע שעבר, שהכוונה פה של לומר לך שיצחק נולד מכוח אברהם, מכוחה ולא מכוח תרה. כלומר שאין פה קשר לתרה, התנתק כבר אברהם אבינו מתרה, אין קשר בכלל. מסיבה זו הסברנו שגם כן אברהם קיבל בן לגיל 100 בכדי שלהתנתק מהכוח הרע שהיה בטרח, להתנתק ממנו. ויצחק אומר הפסוק, תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הולד את יצחק. כלומר, הגנים של יצחק הם מאברהם, לא קשורים לסבא בכלל. תמיד יש גנים של הסבא, של הסבתא וכולי וכולי, למעלה פה אין גנים. כלומר, אברהם זיקח את עצמו, ניתק את עצמו מטרח לגמרי. רבנו ראשי כותב, יעקב ועשיו אומרים בפרשה, עוד רגע אחד נראה מי זה התולדות. מה ראשי מגלה לי, כביכול גילה פה את אמריקה, ראשי אומר, אתה יודע מי זה תולדות יצחק? יעקב ועשיו. תחכה עוד רגע אחת, תראה כמה פסוקים שדובר על יעקב ועשיו. שאלה פשוטה מאוד, שאלה מאוד קשה להבנה, מאוד קשה, כפשטו היא מאוד קשה להבנה. להקדים, יש בתנ״ך, בכל ה-24 ספרים, בכל התנ״ך כולו, תורה, נביאים וכתובים, המילה תולדות מופיעה עשרות פעמים. עשרות פעמים. פעמים המילה תולדות חסרה לגמרי, כלומר בלי וווים בכלל, תלדת, תלדת, כן, בלי וו אחרי התף ובלי וו אחרי הדלת, תלדת. פעמים שהראשון חסר, כלומר תלדות, פעמים שהראשון מלא והשני חסר, תולדת. מתי כתוב מלא? רגע, שמעתם מה שאמרתי קודם כל? פעמים שכתוב חסר, הכל חסר? פעמים כתוב, אחד חסר, הראשון חסר, השני מלא, או הראשון מלא, השני חסר. יש שתי מקומות בכל התנ״ך כולו שכתוב מלא. שתי מקומות בכל התנ״ך כולו. כל ה-24 ספרים, שתי מקומות שכתוב תולדות מלא, וו ראשונה וו שנייה. הרי התף, הרי הדלת. ולמה? פשטו של דבר, שכל מקום שיש תולדות, שיש חסר, כתיב חסר, זה אומר שיש פה חיסרון בתולדות. יש פה משהו חסר, תבדוק ותמצא. אם יש וו חסרה, יש משהו חסר. וגם צריך להסביר למה הוו הראשון או השנייה, גם לזה יש הסבר. מה החיסרון, החלק הראשון של המעשה, של התולדות, או החלק השני של התולדות? וזה נעוץ לביאור אם זה וו הראשון או וו השנייה. יש שתי מקומות בכל התנ״ך כולו, שהוו הראשונה והשנייה מלאים. אחד זה בבראשית, אחד זה ברות. בראשית, פרשת בראשית. אלה תולדות השמיים והארץ, והיא בריאם. תולדות וו מלא, ראשון ושני. למה? יש חיסרון אצל הקדוש ברוך הוא חלילה? יש משהו חסר בעולם? יש דבר בעולם שחסר? אין, לא חסר שום דבר. הקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם, כולו אדם במוכן, השולחן ערוך. כלום לא יחסר בעולם, כלום לא יחסר. אז זה תולדות מלא, ויש תולדות נוסף, אלה תולדות פרץ, פרץ הוליד את חצרון וכולי, בועז אבי ישי ודוד המלך, שם יצא מלך המשיח. שם התולדות זה מלא. כלומר, הולדות שם מלאים. יש בהם מעלה גדולה, כלומר, יצאו מהם גדולי האומה. מאיפה מדוד המלך? אז תולדות שם, מה שכתוב, זה תולדות מלאים. אז יוצא למעשה שהמילה תולדות באה לרמז לנו שיש חיסרון בתולדות, או מילוי בתולדות, או הראשון או השני. או בכלל לא, שתיהם לא בסדר. כשהתורה כותבת
מלא בשתיהם, זה בא לומר שהתולדות מלאים. כלומר, המעשה מלא. לכן, אצל שמיים וארץ, תולדות השמיים וארץ זה מלא. למה? כי מעשה של הקדוש הוא מלאים. בפרץ וזרע גם כן, תולדות פרץ, שם גם מלא. דוד המלך, מלך המשיח, גם התולדות שמלאים. כלומר, משתיהם יצא דבר טוב. מה כן חסר לנו? מה כן חסר לנו? תולדות כאן של הפרשה שלנו. רבנו ראשי, הפסוק כותב, אלה תולדות, הוו הראשונה מלאה. הוו הראשונה מלאה. חווה אם אנחנו מדברים על התולדות שכאן, על איזה תולדות מדובר? יעקב ועשיו. תולדות זה בנים. איזה תולדות, על איזה בנים מדובר? על איזה, לא שלמי? יעקב ועשיו. אז יעקב הוא שלם. אז יעקב הוא שלם, נכון? עשיו חסר, עשיו רשע. אז הוו הראשונה מלאה פה, כן, שנייה חסרה. צריך להיות ככה? כן. לא. מי הבכור? מי הבכור? עשיו. יעקב הקטן. אז צריך להיות כתוב, וו הראשונה חסרה, לרמז לעשיו, ווו השנייה של יעקב הקטן, הצעיר, צריך להיות מלא, שהוא מלא. אומר רבנו ראשי, יעל תולדות יצחק, ראשי התקשה פה. למה וו הראשונה מלאה? למה וו הראשונה מלאה? למה מלאה? אומר רבנו ראשי, יעקב ועשיו אמורים בפרשה, אתה לא תדע את זה. אם אני לא אספר לך עכשיו את סוף הפרשה, לא יודע אתך, לא עוד שלוש פסוקים, את סוף הפרשה לא תדע. אז אני מגלה לך את הסוד הזה עכשיו. הרי יעקב קנה את הבכורה מעשיו בקניינים מלאים. וכמה שהוא קנה אותה, אז מי הבכור? יעקב. אם הבכור יעקב, הבכור יעקב, לכן עבר ראשונה מלאה. וזה מובן, מובן ונפלא, ביור רבנו ראשי, הוא יעקב ועשיו האמורים בפרשה, לכן הבב הראשונה מלאה. מצוין, כלומר, מדובר על יעקב ולא על עשיו. טוב, כשנתקדם הלאה, בסוף הפרשה, לקראת סוף הפרשה, ממש לפני המפטיר, פרק כ"ח פסוק ה', וישלח יצחק את יעקב אלך פדן הארם, אל לבן בן בתואל הארמי, אחי רבקה, אם יעקב ועשיו. יופי. פה כבר כתוב, מבאר לנו, הם יעקב ועשיו, מפורש. אלה אנשים שיקרו את בכורה, איך אפשר? תמציאו את זה, הוא לא בכור. זה עשיו יצא הראשון. טוב, אז פה כתוב שכן מועיל דבר כזה, ויש את הקצות, בסדר, יש את הקצות, והחיים שואלים, הרי זה דבר שלא בא לעולם בכלל, יש קושי יותר גדולת מה שאתה שואלים, זה לא בא לעולם עדיין, איך אפשר לקנות, אז לכן יש כמה ביורים איזה קניינים הוא עושה, כדי שכן יתפוס, לא נכזה עכשיו, זה פלפול גדול, איך בכלל קונים דבר שלא בא לעולם. הרי עדיין לא היה, זה עדיין לא היה, זה דבר שלא היה, אז קונים, זה הרי דבר שלא בא לעולם, ואין אדם קונה אדם שלא בא לעולם, אז בוא, זה לא נושא שלנו עכשיו. אבל כל הפוסקים נשפח הרבה דיון על השאלה הזאת. שאלה שאלה הרבה שהוא רוחי בקדוש, הקצות ארשן, הרבה מדברים על השאלה, אבל יש תשובה, זה תשובות הפשוטות, תשובות קנייניות וענייניות. עכשיו, הקושי שלנו כעת, הפסוק אומר, אחי רבקה, אם יעקב ועשיו. Oh, אז קודם כל גילינו פה שהתורה נותנת חותמת שמי הבכור? יעקב. הנה חותמת. הרי עשיו הוא הבכור. מה פתאום נהיה יעקב הבכור? אז אומר הפסוק, אם יעקב ועשיו. רגע, רגע. אם יעקב ועשיו. או רגע. אם יעקב ועשיו. כלומר שהנה הוא הבכור. אומר רבנו ראשי, מה זה אם יעקב ועשיו? אין יודע מה מלמדנו. לא יודע מה רוצה הפסוק הזה. מה קשה לרשי? מה קשה לו? אמרתי לך את זה בבית תולדות. הרי בבב המלאה הראשונה אמרתי לך את זה. אתה הבנת מה זה אין יודע של רשי? אומר רבנו ראשי, חיכיתי לסוף הפרשה, אני גיליתי לך את הסוד הזה כבר בהתחלה, התורה לא צריכה לכתוב אותו. שהרי כבר זה נאמר במילה, הוו הראשונה שהייתה צריכה להיות חסרה כנגד עשיו, והיא מלאה בגלל שלא אמר לך שיעקב קנה את הבכורה. אז אומר רבנו ראשי, אז אני לא מבין. אם התורה גילתה לי את זה בוו הראשונה, למה התורה חוזרת את זה בסוף הפרשה עוד פעם? אני יודע את זה כבר מעבר. נו, אולי בשביל עמי הרצות, זאת אומרת, שלא למדו את הוו הראשונה, שלא קלטו את זה, הרבה לא יודעים, אולי, לא יודע, לא יודע. אולי התורה חזרה ו... אולי תנאי כפול, אולי תנאי כפול, אחרי שבו לקנות את הבכורה, אולי תנאי כפול, לא יודע, לא יודע. רק להבין את רבנו ראשי, מה אומר, איני יודע מה מלמדנו. ללמדך, רק אני אמרתי, זה נקודה קטנה, ללמדך כמה צריך להבין את רשי. כמה דברי רשי מתוקים מדבש, מתוקים מדבש. יש כאלה קוראים רשי, משתי מקרה אחת תרגום, כמו שקוראים את התרגום לא מבינים, כך את הרשי לא מבינים. אז זה שום דבר, לא יוצאים את החובת, לא רשי ולא שום דבר. ככה לומדים רשי? אמרנו, משתי מקרה אחת תרגום,
מרן, המלאך תפס את מרן הבית יוסף פעם, אמר לו, למה אתה קורא כך שתיים מקרא ואחת תרגום מהר? אני לא יודע מה זה מהר של מרן, אני לא יודע זה מהר שאנחנו קוראים אותו מהר, כן? אמר לו, למה אתה קורא מהר? אמר לו, כחוטה על הגחלים, כמו אדם שמנפנף שם על האש, עושה ככה מנפנף מהר, למה אתה קורא כך שתיים מקרא? אמר לו, תרבים, אנחנו גם קוראים את זה קצת מהר. קצת מהר. אמר לו, אז איזה מהירות צריך לקרוא את זה? איזה הילוך צריך להעביר שקוראים את השתיים מקרא ואת תרגום אדם? הרבי שלמה, איזה הילוך אתה נוסע כשאתה קורא שתיים מקרא? איזה הילוך? בינוני. אני לא יודע מה זה בינוני. שתיים. תשמע, טוב, אמר לו, כדי שיהיה לך שירות לעשות קושיה ותירוץ, להבין יש פה קושיה. אתה מבין כמה זמן זה? צריכו וידבר השם משה למוח שתתבונן, מה יש קושי? זה לוקח זמן, אה? תראה כמה זמן, כשתוכל לקרוא את זה בזמן כזה, כזה שאדם נורמלי שקורא שורה, הוא מתבונן, הבנתי או לא הבנתי? יש פה הערה בפסוק, אין פה הערה בפסוק. זה על השתיים מקרא ואחת תרגום. רבנו ראשי זה הרבה יותר, רבנו ראשי זה הרבה יותר עומק, לא מספיק. זה הרבה יותר עומק, כמו שראינו עכשיו. רבע שעה רק להסביר, שורה אחת בראשי, שורה אחת. ומילים תמימות, מילים פשוטות, לא נראים, נראים פניו הכי קל להביא את הרשורות האלה. יש אחד אומר, מה אתה רוצה ברש"י? מה זה? אתה לא מבין, הוא יעקב הצמחים בפרשה, הוא מספר לך שזה אלה. פשוט. רש"י, אתה חושב ככה סתם? כותב סתם פירושים? בסוף אומר, לא יודע מה מלמדנו. מה זה לא יודע מה מלמדנו? רש"י לא יודע? רש"י לא יודע מה מלמדנו? מה זה לא יודע? אני אגיד לך מה מלמדנו. שיעקב הוא הבכור, ככה הייתי אומר את זה מסברה לבד. לכל כל עד שקורא את זה, מה זה מה מלמדנו? פשוט מה מלמדנו. שיעקב הוא הבכור, כאילו מה שהתורה חותמת כאן, שטנץ חותמת, שיעקב הוא הבכור. אדרבה, זה חידוש גדול. התורה חידוש חידוש גדול. אני יודע, אולי זה תנאי כפול. אולי זה תנאי כפול, כלומר לחזק את הדבר. אני אומר, אולי, ראשי מה אני יודע, טוב, לא, זה דרשה לחזק את הדבר. לא מסתבר שהתורה חזרה, זה בכזה רמז בשביל לחזק דבר. יש גם את רש"י להבין למה הוא לא יודע, הוא לא יודע להגיד, לחזק את הדבר. אני אומר, למה שהקושה לא תהיה גדולה מאוד, אולי, אני אומר, אולי, אולי, בתחיל רוחים, אולי הכוונה לחזק את הדבר. כשתורה חזרה זה פעם שנייה, תנאי כפול, היא לך שזה חותמת, אין פה ויכוח על זה. לא שמה, ואולי, אולי דבר שלא בא לעולם, כן בא לא, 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 התורה חותמת, שיעקב הוא הבכור. רש"י מתקשה במשהו, אתה אומר, איזה מקור של הרב משה דרשן, לא יודע, כן. זה הרב שלו, המורה שלו לדקדוק. כן, משה הדרשן, בטח. ודאי. הוא לדקדוק הוא היה, כן. הוא היה בקיא גדול. בקיא גדול הוא היה, כן. אחד מהרבנים שלו, כמה רבי יעקב בר יקר, יש לו כמה רבנים שהיו לו, כמה שלושה, ארבעה רבנים לפחות היו לו, שלומדים הרבה תורה. על כל פנים, אנחנו רואים כאן יסוד גדול. כשלומדים ראשי, צריך לדעת שכל דברי ראשי זה מסמרות. כלומר, זה חד מאוד, המילים של רש"י חדים עוד נראים פשוטים מאוד, אמרנו עכשיו רק דוגמה קטנה קטנה, ורש"י כאלה במקרא מאות פעמים, מאות פעמים. בגמרא יש הרבה פעמים שרש"י מתרץ תילי תילים של קושיות של תוספות במילה אחת. זורק מילה אחת, וכשאתה, יש פה יהושע, מפרשים אחרים, אתה לומד אותם על הסוגיה, אומר רבנו רש"י במילה הזאת תרץ כל קושיות תוספות, מילה אחת. זרק מילה אחת, הפיל את כל, כמו מגדל. כמו מגדל שנופל, כך יפיל את כל קושיות תוספות. במילה אחת, מילה אחת. זה העומק של רבנו ראשי, מי שיודע את רבנו ראשי, קצרן ביותר. אנחנו רואים את זה במסכת בבא בתרא, בדף כ"ט. שם, כאן נפטר רבנו ראשי, מקרא מלך זה פירוש רשב"ם של הנכד שלו. איזה אריכות, גם באותו עמוד איזה אריכות. איזה ירידת הדורות, כלומר כמה צריך, לא חלילה הרשב"ם היה לא גדול, בוודאי גדול העולם היה, אבל הוא כבר צריך להאריך הרבה, להאריך. רבנו ראשי בשורה אחת תמצא סוגיה. כן, אבל רש"י הקדוש כתב שלוש פעמים את החיבור. ורשב"ם כמה כתב? פעם אחת. איך אתה יודע? ככה הסבירו לנו. לא יודע, טוב, בסדר, בסדר, שואל איפה כתוב, בסדר, לא יודע. טוב, אתה בקיא בזה, טוב, אני לא יודע, לא בקיא בזה, טוב, ברוך השם. לא יודע. על כל פנים, רבנו ראשי כתב את הביאור שלו, רבנו ראשי כתב את הביאור שלו בקוצר שאין יותר קצר ממנו. מי בעולם יכול לקחת כזה ביאור של גמרות שלמות לתמצית בשורה אחת? נעזוב את הלשון, את הקוצר, קוצר, קוצר של לשון. הוא כותב סוגיה שלה בשורה אחת, מתמצת אותה לשורה אחת, לארבע שורות, לשלוש שורות. תנסה אתה לכתוב סוגיה, אתה צריך לכתוב סוגיה חצי עמוד, כמה דפים שיסכם סוגיה קצרה. רבנו ראשי בשורה אחת מסכם לך את הסוגיה, זהו, אמרנו. זה העומק של דברי רבנו ראשי. חז"ל אומרים, כשרבקה הייתה עוברת בדרך, אז הבן שלה היה רוצה לצאת. כשאתה הולכת ליד בתי כנסיות, רוצה לצאת. ליד בית עבודה זרה גם רוצה לצאת. ואתה אומר, כן, למה זה אנוכי? מה בוש למה זה אנוכי? מה אני צריכה ילד כזה? אם עובד עבודה זרה, אז אני לא צריכה ילד כזה. היא לא חשבה אולי איזה תאומים?
מה, לא היה מצב שתואמים פעם? מה? אז זה היה מלא חשבה. בסדר, אז זה היה מלא חשבה. נו, אז מה קרה? זה היה חשבה, אז אולי זה תואמים. היא לא חשבה, היא חשבה שאותו היה בין הילד. מה, מה? זה לא לא, אבל לא, אני רואה אחת לבתי כנסיות, רוצה לצאת, רוצה ללמוד, או, שאלה למה רוצה לצאת. הוא אומר, טוב, כן. אז היא, איך? או, אז היא קודם כל חשבה דבר פשוט, אם זה בן אחד, אז זה בן צבוע. זה הכי מסוכן. יש לך אנשים עם כיפה על הראש, שלוש תפילות ביום, אולי קצת גבעת עתים לתורה ותופסים עיתון חילוני בדרך. איך אפשר? איך אפשר? איך אפשר? איך אפשר? אמר אליהו הנביא לעובדי הבעל, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? אם השם הוא אלוקים, לכו אחריו, אם הבעל הוא אלוקים, האלוהים לכו אחריו. אין שתיים, אין דבר כזה. אי אפשר להיות גם במגרש וגם בבית הכנסת, זה לא הולך ביחד. זה לא הולך ביחד. זה לא, אני לא יודע מה זה יצרה, זה לא כלום, זה אפס. אין דבר כזה חצי. אבותיי, אין דבר כזה חצי, תכניסו לראש, אין דבר כזה חצי. אי אפשר שאדם יהיה בחתונה מעורבת חלילה עם כיפה על הראש. לא יכול להיות. חילול השם שאין כמו. לא ייתכן שאדם, אפילו אם זה משפחה שלו, כי אני מדבר על בר מינן, ריקודים עורבים וכולי, דברים קשים מאוד, שזה ייהרג ולא יעבור, ייהרג ולא יעבור. לא ייתכן שאדם יהיה במקום כזה וכיפה על ראשו, עם זקן יש לו בכלל, פאות בכלל, מה דחר שמה, מה לכהן בבית הקברות, מה אתה עושה פה בכלל? אחר כך בר מינן רואים אחד כזה, מה? פלוני היה, אלמוני היה, איזה אבון יקבל אותו אחד שיהיה, כי כמה למדו ממנו להיות, כי הם ראו אותו שם, אז הם הולכים גם לאירועים אחרים בגלל שראו אותו. איזה היתר יש לזה? יש לזה היתר? יש לזה היתר, השם מרחם, איזה היתר יש לזה? איזה היתר? אדם יכול לעמוד באיזה מקום, לא כמו אותו, איזה רב בליעל שאמר, מה? אתה יש לך בעיה, אתה אל תסתכל. יש איזה רב שנתן פסק כזה, לא רוצה להזכיר, השם מרחם, שם הוא שם. הוא אומר, אתה הבעיה שלך, למה אתה מסתכל? מה זה מה לסתכל? מה, מה, אתה בא למקום כזה, למה, הוא יתראה דברים חמורים מאוד, זה, פעם תקפו אותו גם, כי לא משנה, משנה מה, זה רישות שאין כמוה. מה זה אל תסתכל? מה זה אל תסתכל? שים אש בחיקו, יד בחיקו ולא יחווה? יחיס יד לחיק, לגחלת, יש לו ולא יקבל גבייה? אין דבר כזה. אין דבר כזה, השם הרחם. אין שום יותר, אבותה אין שום יותר, זה יירק ולא יעבור, פשוט אין שום יותר. אז מה, שלום בית, לא שלום בית? אין יותר לכל התירוצים של שלום בית, הכל נופל פה. שבגיני מקרה כזה, הכל נופל. אין יותר לשום דבר. אומרת רבקה, אם יש לי בן כזה רפורמי חלילה, שהוא פעם הולך לעבודה זרה, פעם עושה כך, פעם עושה כך, פעם כך. כלומר, לפי העניין, לפי העניין. זה רב נוח, רב נוח. עושה מה שנוח לו. נוח לו המקום הזה, הולך פה. מחר נוח למקום השני, הולך למקום השני. אם כן, למה זה אנוכי, אומרת רבקה. אומרת רבקה, אני לא רוצה ילד כזה. אם זה ילד כזה שהוא פעם כך, פעם כך, מה אני צריכה דבר כזה? למה זה אנוכי? אצל תורת ישראל אומר אליהו הנביא, אם השם הוא אלוקים, לכו אחריו, ואם הבעל אלוהים, לכו אחריו. למה? יעשו חצי חצי. למה? פעם כך, פעם כך, שמתחשק. אין מושג כזה בתורת ישראל. אין מושג חצי חצי. אין אפור. יש שחור או לבן. ולמה? כשיש שחור או לבן, מישהו בצד השחור, בצד הלא טוב, אז הוא יודע שהוא לא בסדר. הוא יודע שהוא חוטא, אולי גם מחטיא את הרבים חלילה. יש סיכוי שבסוף יחזור בתשובה. יש סיכוי, למה? הוא יודע, אני מכניס את ריבונו של עולם, אז בסוף יעזור בתשובה. אבל האדם שהוא נמצא גם פה וגם פה, אומר, מה אתה רוצה? אני קובע איתם לתורה, אני שולש תפילות ביום, מה אתה רוצה ממני? אני מכיר את היהודים מהסוג הזה, עד יום איתי אותם לא משתנים בכלל, תראו אותם, אותם אנשים, ברוחניות לא מתקדמים בכלל. בכלל לא, נשארים באותו מצב, אני מכיר עוד 30 שנה אנשים כאלה, יותר מ-30 שנה, אותו דבר, לא, זה סטטי, מצב סטטי, עומד. אין דבר כזה. אדם שידע לו שהוא עומד, מה הוא נמצא? מירידה. אין בתורת השם, אין בעבודת השם מושג כזה לעמוד. מי שעומד, הוא יורד. מטוס שעומד באוויר לרגע אחד, כיבוי מנוע, מתחיל לרדת. מתחיל לרדת. אין דבר כזה לעמוד. הוא כבר מתחיל לרדת. גם בעבודת השם אותו דבר. אם יהודי, הוא לא בעלייה כל הזמן, כל הזמן בעלייה, שידע לו שנמצא בירידה. ידע לו שנמצא בירידה. חזוני שאומר, נזכר את החזוני שדיבר על ראש חודש כזה, ראש חודש כסלו, דיבר על כל ראשי החודשים. הוא כותב שהראש חודש של החודש הוא סימן שקובע את כל החודש כולו. שימו לב טוב. כלומר, אם אדם למד הרבה בראש חודש הזה, זה סימן שכל החודש ילמד. שימו טוב, להרבות בתורה בראש חודש. להרבות בתורה. כי הראש חודש שאדם לומד כיום זה, זה סימן לכל החודש, כל ראשי החודשים ככה. כי ראש חודש הוא סימן לכל החודש, טוב אחרי דבר, מריש איתו. כלומר, ההתחלה
היא זו שקובעת לכל החודש כולו. לכן אני אומר להרבות בתורה, להרבות בתורה בראש חודש, כדי שהחודש יהיה הרבה בתורה. כלומר, הרבה בתורה, זה החודש הזה, ראש חודש. אז אם כן, חאורה, זו שפחדה רבקה, אמרה, אם כן, למה זה אנוכי? אם מדובר לבן שמה, שהוא גם זה וגם זה, אוי לנו לבן כזה, אוי ואבוי. כי בן כזה לעולם לא יחזור בתשובה, מתי יחזור בתשובה? תמיד יישאר השלמה. יגידו, גם בכנסייה, גם במנזר, גם במסגר, עלילה, וגם בבית הכנסת. מה, מה זה סותר? אני גם פה וגם פה, מה אתה רוצה ממני? אחד כזה לעולם לא יחזור בתשובה. כן, למה זה אנוכי? אם מדובר על בן אחד כזה שהוא כך וכך, למה זה אנוכי לא רוצה אותו? אבל בכל זאת, למה רצה לצאת כשעמדה בבתי כנסיות ובתי מדרשות? כלומר, רוצה לצאת לשם. זה מה שבלבל אותה. רוצה לצאת לכאן, רוצה לצאת לשם, קשה למרות ההבנה הזאת. אומר רב מבריסק, מה שהזכירו מקודם, הרי רבי תל אביב כך הסביר, למה באמת יעקב רצה לצאת? למה רצה לצאת? יש לו מלאך! מלאך! לא מלאך חבלה. יש לו עשר מלאך חבלה, כן, אבל יש לו מלאך טוב, מלמד אותו בבית הנימו. מה, רע להיות להיות מלאך כזה? לא למד. איפה כתוב שלמד? מי שלא רוצה לא לומד. לא, הוא לא רוצה. או מה, אני אסביר לך מי זה היה. עוד מעט אני אסביר לך מי זה, תחכה קצת. עוד מעט תשמע מי זה היה. עוד מעט תשמע מי זה היה. אני כבר אסביר את הכל, יובן הכל. רגע, שנייה, שנייה. הוא ידע. הוא ידע את הכל. הוא ידע את הכל. הוא ידע את הכל. כבר נראה, כבר נראה. תשמעו טוב. אבות הרב נתן כתוב, אל תתחבר לרשע ואפילו לתורה. פלא פלאות. מה זה אפילו לתורה? אומר הגאון מווילנה ואפילו לקרבו לתורה. תראו כמה זה מפחיד. יש הרבה אנשים שמקרבים רשעים, ולפעמים נדבקים שם קצת. לפעמים קצת נדבקים. לא כל אדם, לא כל אדם ראוי למערכה הזאת. זה מערכה מסוכנת, זה קרב. אדם שהולך לחזק אדם שחלילה הוא רשע, גדול, שידע לו שיכול לדבק. כי הוא שומע ממנו דברים, רואה דברים אצלו, והדברים שהוא לידע אותם, לפעמים גם הוא מתווקע איתו, הדברים שהוא לא עונה לו הכי טוב, הוא קצת נדבק ממנו גם בדעות שלו גם כן. מאוד צריך לזהר שמי שלא מתאים לזה, שלא יתקרב לזה. יש ארגונים מיוחדים שעוסקים בדברים האלה, שהם מיומנים, זה מקצוע, הם זה מקצוע. אז לא כל אדם יתיימר להיות מקרב אנשים. יש דברים באמת, שזה דבר שאדם לא מקלקל, לא כלום, אפשר רק לחזק אותו, זה כל אחד יכול לעשות. אבל יש אנשים שהדעות שלהם רעות מאוד, שאם אתה תשב איתו, יכול להיות שיקלקל אותך, יזהם אותך. אז צריך להיזהר. לכן בעבוד הרב נתן כתוב, אל תתחבר לרשע ואפילו לתורה. וזה הגאון מבינה מה זה אפילו לתורה. אפילו אם אתה רוצה לקרב אותו לתורה, אל תעשה את זה. למה? הרי איך הקודמים. ייתכן מאוד שהרשע הזה מה יעשה? קח אותך לצד שלו. נו, אז מותר דבר כזה? מותר? מותר דבר כזה שאתה תלך תקרב יהודי ואחרי לך בסכנה? נכון. עכשיו, השאלה, למעשה, שאלת השאלות, ידוע ויכוח שם אנטונינוס ורבי, מתי יצר המגיע לגוף האדם? שאל אנטונינוס את רבי, את רבנו הקדוש, רבו, אנטונינוס כסר רומי, שאל את רבנו הקדוש שלומדים ביחד חברותה, לומדים קודם חברותה. שאל אותו, מתי יצרה מגיע? אז אמר לו, רבנו הקדוש, מה פשוט מתי? ביצירה, כשהוא נוצר. אמר לו, ביצירה? מה פשוט? ייתן ביתה לי מה שלו ויצא. אם יש לו יצר, יצרה, הוא בועט ויוצא. ואנחנו רואים שרובם לא בועטים ויוצאים, נשארים עד הסוף. נשארים עד הסוף. אז רבנו הקדוש משמע בגמרא שהוא הסכים איתו. הסכים אנטוניוס עם הסברה שלו, שבאמת, לפתח אתה תרובץ. כשהוא יוצא, יש יצרה. אבל בבטן אמו, אין יצרה. אז אם כן לך הוראה, השאלה הזאת, שאלה אדירה ונוראה, אז אם כן לך הוראה, אם אין יצרה, אז איך הוא רצה בבטן אמו לצאת? איך רצה לצאת? הרי אתה אומר שאין יצרה. אין יצרה. וזה מוסכם. זה לכולה אלמה. כך שואל השח, ספתי כהן, בואו לספתי כהן. וזו השאלה, שימו לב טוב, זו השאלה שהתקשתה רבקה. זו השאלה שהייתה לה. רבקה ידעה שהיצר בא מתי? ביציאה. לפתח אתה תרובץ. אם כן, למה זה אנוכי? אם הילד הזה כזה משונה, שכבר בבטני הוא רוצה לצאת, למה זה אנוכי? אני לא רוצה ילד משונה. ילד בעל מום זה. לא רוצה ילד כזה.
כן, לטוב עולם הזה אנוכי. רגע, חכה, חכה. אי אפשר להגיד חבל שיצא, תראה, זה טעות. בורא עולם שעשה דבר, תקשיב טוב, זה לא חבל, הכל בחשבון. הרי לא לשכוח שאנחנו גם חוזרים בתשובה בזכות הפחד מהדברים האלה. שאני מסנגר רק לשים לב. אוי ואבוי, אם לא לנו את הפחד מישמעאל היום, איזו התבוללות הייתה היום. גם ככה מה יש שמרחם? עם הפחד. תחשוב, אם חלילה לא יהיה פחד, מה יקורה בעולם עם אומות העולם? שמר רחם, לפחות אומה חלסת מרוחקים מהם, לפחות האומה הזאת, בעולם יש הרבה התבוללות, איומה ונוראה. לפחות עם האומה הזאת זה קצת פחות, השמר רחם זה קצת פחות, אבל טוב שיש את הדבר הזה, למה? כי אנחנו יודעים דבר מאוד, והיה כאשר תריד ופרק את העולם על צוואריך, אנחנו רואים את זה. הרי תמיד אנחנו יודעים שהמצב שלנו רוחני למעלה, אז הוא למטה. יש לנו את המאוזניים, לשון מאוזניים. מי שירא שמיים, מה זה? איך? כן, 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 זה שאני אומר עכשיו, לכן אי אפשר להגיד למה זה נהיה, זה מפחיד אותנו. אנחנו רואים מה שקורה בעולם, מה רוצים לעשות לעם ישראל. אם לא היה זה, אני לא יודע מה היו עושים היום. אני לא רוצה לקטרים ולדבר, רק זה מחזק אותנו. כלומר, כשאדם רואה, אומר, תשמע, לא כוחי, לא רוצים מדי, תראה מה מסביב, מקיפים אותנו, אלמלא שהקדוש ברוך הוא שומר ומגן עלינו, אין סיכוי לצאת מכלום פה, מכלום. אנחנו רואים כמה דברים קטנים בדרום, קטנים, קטנים, כמה זה קטן, זה קטן. תראו, הכל מושבת, יומיים, שלושה, אין שום דבר. כלום, כלום, כלום. כל וחומר גם חלילה, זה כל הכיוונים, זה שם מרחם, שם מרחם. אז זה מחזיר אותנו. אז רבי שלמה, אז מחזיר אותנו בתשובה, כשאנחנו, יש לנו פחד, פחד מעל חרבך תחיה, מהמושג הזה על חרבך תחיה, שאצל מימר אצל ישמעאל, אז אותנו זה קצת מקרב לקדוש ברוך הוא, זה מקרב, מפללים לקדוש ברוך הוא, מבקשים ממנו שישמור עלינו, שיציל אותנו, שם ישמור צאתנו ובואנו וכו', אז מבקשים על זה תפילה, מפללים על זה, אבל אם היה פה מדינה כמו, אני יודע, שוויץ, שאין להם שום בעיה ביטחונית, אז מה אתה חושב, שמה יקורה פה? או התבוללות. אז הכל לטובה, זה שתעשה ושמעאל, זה כל זה לטובתנו. לטובתנו כדי שאנחנו נחזור בתשובה. על כל פנים, מתרץ השפתי כהן, זו התשובה שענה לשם. מה ענה לה? שני גויים בבטנך ושני לאומים ממך יפרדו. הסיבה שהיצר נמצא אצל עשיו מהבטן, זה כדי שיריבו כבר מהבטן, שלעולם לא יהיה קשר לעשיו ויעקב. זו הסיבה שהם רבים גם מהבטן. כי אם לא הייתה מריבה, שימו לב טוב, לא הייתה מריבה מהבטן, היום היה קשר בין עשיו ליעקב. אז אמר לו, תשמעי, שומע רבי שלמה, תשמע את התירוץ. אומר שם לרבקה, תשמעי, עכשיו זה משהו מיוחד. יש לך משהו יוצא מן הכלל? נכון, השאלה שלך היא שאלה, כי בדרך כלל הפתח אתה תרובץ, אצלך זה עוד בבטנך, יש את היצר הזה, ולמה? הוא אומר, כי שני גויים בבטנך, ממאיך ייפרדו? מהמאיים כבר יש פירוד ביניהם, יש יצר. כלומר, להיפרד אחד מהשני. אם המריבה בין יעקב ועשיו לא הייתה מהבטן, היו יוצאים והיו משלימים אחד עם השני, ואין לנו מה היה היום. אבל ברגע שממאיך ייפרדו, מהמאיים ייפרדו, לכן נעשה מה שנעשה. שמעו אותו. יש פעמים שאנחנו באמת תמהים, גם בדור שלנו. אנחנו רואים רשעים קיצוניים מאוד. שונאי ישראל, שונאי דת. ואתה לא מבין, איזה רישות אלה? איך אפשר להגיע לממדים כאלה? אתה אפילו לא מבין. כל הדורות כולם, ראינו הרבה רשעים. שמענו על הרבה רשעים. ואתה לא מבין, ריבון העולמי. מה השנאה התאומית הזאת לשומרי מצוות? מה השנאה? אתה לא מבין. ערבי לא סונים ככה, אתה מבין? רגע, שנייה, כלומר, אפילו אומה מאומות העולם הכי משוקצת, לא שונאים אותה כמו ששונאים את שומרי התורה. אני לא מדבר על כל המסע, יש אנשים מסוימים בה, אבל למה זה? למה, מאיפה זה בסינה? אז נכון, קודם כל שם, הכל אחוז הערב רב, זה ודאי. בזוהר הקדוש כתוב, שמי זה הערב רב, כלומר הזוהר הקדוש, זה האדם שלא רוצה תורה בעם ישראל. ככה זה בזוהר הקדוש. דאיו שורשד העמלק. כך כתוב הזוהר הקדוש. מי שקם נגד תורה, אומר, הזוהר, אל תשאל הרבה שאלות. אתה שואל, למה? הוא שורש העמלק. איך, למה? שמרחם מי יודע, אבותיו למעלה, שקשורים לעמלק. מי יכול לדעת להתבוללות את השם, שמרחם? אז הוא קשור לעמלק, בכלל יכול להיות שהוא לא יהודי בכלל. לא יודע מי יהודי בכלל. אז אל תתפלא. אם זה מזר העמלק, אתה מתפלא? לא. אין פלא. עמלק מדבר ככה. עמלק מדבר בצורה כזאת. אני לא מדבר על אף אחד. לא, שתהיה בריא, לא מדבר על אף אחד. אני לא מדבר על אף אחד, אני רק מדבר על מי שמבין. זה עמלק יכול להיות
שני אחים יוצאים בבית שני, נכון, אחד שומר רב גדול, אחד מחלל את הכל, נכון, כן, בטח, כן, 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 בטח, כן, השורש של הנשמה ירדה מלמעלה משורש המלך, כן, ודאי, זה שתי נשמות, זה לא נשמה אחת, זה שתי נשמות, אחד שורש נשמת ישראל, והשני, כן, כן, אותו בטן, כן, אותו בטן, הנשמה השנייה, שורש נשמת המלך, אין שאלה בכלל, זה שתי נשמות שירדו, אין קשר בכלל, זה לא נשמה אחת חלקה לשתיים, זה כל אחת נשמה נפרדת, אין קשר, בעל ואישה זה נשמה אחת, זה כן, בסדר, הקדוש כתוב שזה נשמה אחת שנפרדה לשתיים. ואיך נפרדים מתגרשים? לא, אז הוא פרק את הנשמה שלו, לכן מסביר מוריד עליו דמעות. לכן מסביר מוריד עליו דמעות, לקחת את הנשמה, חתך אותה במסור לשתיים, לכן מוריד עליו דמעות. למה זה כואב? כי הוא חתך נשמה לשתיים. כן, בסדר, אין בעיה. זה לא אומר שזה לא כואב. לא, בסדר, זה לא אומר שזה לא כואב. זה כואב, אבל אני שואל, למה, איך קורה הדבר כזה, איך קורה? התשובה זה בספר חסידים. ספר חסידים כותב שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, היה פה בריאה נוספת קודם בריאת העולם. עוד בריאה הייתה פה. היה אנשים שהקדוש ברוך הוא ברא אותם פה בעולם, לפני האדם הראשון. כותב ספר חסידים. היה פה עולם, עולם לפני. תתקעה דורות, כך הוא כותב, לפני בריאת העולם, 974 דורות, היה בורא נשמות. ראה הקדוש ברוך הוא, כמה שבלי תורה הנשמות האלה רשעים גדולים ביותר. בלי תורה זה לא שייך. למה עשה, מה של חזרה יצא לקדוש ברוך הוא חזרה? תראות לנו שבלי תורה אין קיום. שאנחנו נבין שבלי תורה אתה לא יכול להתקיים, אין דבר כזה. מי שחשב שיכול להיות יהודי בלי תורה הוא טיפש. אין דבר כזה. אין מושג, התורה מלמד אותנו, אין בלי תורה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ראה שיש כאלה רשעים, לקח את כל הנשמות של ה-974 דורות הללו, הקפיא אותם. הקפיא אותם, לא הביא אותם לעולם הזה. הוריד אותם בכל דור שתל את הרשעים מהדורות האלה. שימו לב טוב. אותם הרשעים, הוא כותב בספר החסידים, התתקעה דורות, 974 דורות, הרי הקדוש ברוך הוא בסופו של דבר, מתי נתן את התורה? הרי 26 דורות. מי אדם הראשון עד משה רבנו זה 26 דורות. 10 עד נוח, 10 עד, מי, 10 עד נוח, 10 עד אברהם, ועוד 6 דורות עד משה רבנו. 26 דורות. אז הקדוש ברוך הוא היה צריך להביא למעשה דבר ציווה, לאלף דור. היה צריך להביא את התורה מתי אחרי? אלף דור. מתי נתן אותה אחרי? 26 דורות. אז יש לנו את התקעת דורות, איפה הם? יש נשמות שהיא בתתקעת דורות, 974. איפה הם? מה עשה הקדוש ברוך הוא? אותם נשמות שהיו צריכים לבוא חלילה אם היה בורא את העולם עם אותה בתתקעת דורות, אוי ואבוי, מה קורה פה? מה, איזה רשעים היו לנו פה בעולם? רובם היו רשעים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עמד ושתל אותם בכל דור ודור. תשמעו טוב. כל הנשמות של תתקעת דורות, אם ראית, כותב בספר רבי יהודה חסיד, אם ראית הרבה רשעים בכל הדורות, כולם שהם רשעים קיצוניים, אתה אומר, תשמע, זה לא נתפס. מה השנאה? מה האנטיות הזו? אתה לא מבין, מה עשו לך רע? פגרו בך, שיקנו לך איזה ילד, עשו לך משהו? למה אתה עושה דבר כזה? למה אתה מדבר ככה? אז התשובה היא פשוטה. זה אותם נשמות של תתקעת דורות שיהיו רשעים בעצם, בגוף ונפש. אז הם שתולים בכל דור ודור. אז אל תתפלא, אל תתפלא. לפי זה, הוא הסביר את אותו גמרא, שם הפסוק בגמרא ביומה. אישה אחת ידוע שרצתה לאכול ביום כיפור, לחשו לה באוזן, כיפור, כיפור היום. לא עזר. נולד לה בן, מה קראו אותו? קראו עליו זור רשעים מרחם. מה זה זור רשעים מרחם? רשעים מרחם? ממתי יש רשע מרחם? יש רשע חוץ. ממתי יש רשע מרחם? הרב מפה, אתם מכירים מה זה רשע מרחם? לא, לא, מה זה רשע מרחם? הוא מסכן, מה הוא רשע? אז הוא לא רשע, אז הוא לא רשע, מה זה זור רשע מרחם? הוא אומר, רבי יהודה החסיד, זה אותם תתקעת דורות. זה אותם נשמות של תתקעת דורות, שאתה אומר לו, לוחש לו באוזן, כיפור היום, והוא אוכל בכיפור. זאת אומרת, יכול להיות, יהודי אוכל בכיפור, כיפור. אין בעיה, זה אותם תתקעת דורות, אל תתפלא. מאותם תתקעת דורות, הכל יכול להיות. הכל יכול להיות. יוכל נבלות, טרפות, הכל יכול להיות. ואם יושב יהודי יעשה קודם, כלומר הוא לא מרגיש יהודי. איך זה בא? זה הנשמות של תתקעת דורות, אז אל תתפלא רבי שלמה, אל תתפלא למה. אין פלא בכלל למה. אומר המהר"ם בן חביב, זה פלא פלאות, הוא כותב שלמעשה, בזה נסיים, כתוב שיצר הרע שולט באדם, ביציאה, שימו לב טוב, תראה את סירוס נפלא.
באמת זה מוסכם שיש יצרה גם בגוף האישה. כלומר, העובר ובאותו עובר יש יצרה, אבל הוא לא שולט עליו. הוא לא משתלט עליו. יש. אומר, שליטה זה כשהוא יוצא. שליטה יש כשהוא יוצא לאוויר העולם. כשהוא לומד תנימו, זה לא שליטה. אז כשזה לא סותר, כך הוא מסביר. למעשה בזה הסביר, שומע רבי אפרים, בזה הסביר את העניין הזה, אם יש יצרה או אין יצרה בגוף האישה, כלומר שהוא עובר מרחם. כל פנים לנו, אני אומר, כולו קצת זה ללמד זכות אולי, אולי ללמד זכות על אותם רשעים גדולים, שאתה לא מבין איך הגיעו לרשעות הזאת. אני מלמד עליהם זכות רק, שאולי הם מאותם תתקעה דורות, כמו שכתוב רבי יהודה חסיד, אם זה מאותם תתקעה דורות, אז קשה להם אחרת. פשוט זה השורש רקוב. כשהשורש רקוב, אז אל תתפלא, אל תתפלא. זה נפקא מינה שאנחנו לפחות נאהב אותם, לא שנתחבר אליהם. זאת אומרת, אני למד עליהם זכות, להתחבר לרשע, צריך להיזהר, כמו שאמרנו. אל תתחבר לרשע אפילו לתורה. מה זה אפילו לתורה? אפילו לא לקרב אותו, כי אתה לא, שלא תקלקל ממנו. אבל ללמד זכות, אנחנו כן יכולים ללמד זכות, אותם רשעים מסכנים ואומללים, שמה שמגיעים למצב כזה זה בגלל שהם אותם תתקעה הדורות, ולפי זה הכל מובן לנו כמין חומר. הרי אתה אומר, איך יכול להיות דבר כזה? איך? אתה מנסה, אפילו אני אומר לי דברים שאנשים מסוים אומרים, אני אומר, איך הוא אומר דבר כזה? הוא יהודי. הוא יהודי. אז תאכל אתה מה שאתה רוצה, אבל לקפות את האכילות שלך על האחרים, לקפות את החילול שבת שלך על האחרים, זה לא מובן. ועוד כל אחד מתגאה ומקדם את השני שיעשה כמוהו. זה יותר גרוע, הם מנסים כאן לקרוא אחד את השני לעשות חילול השבת, השם מרחם. אתה לא מבין איך קורה דבר כזה. זה כאילו בכוח. הרי איך הם אומרים בלשון שלהם? איש באמונתו יחיה. נראים מה זה, הפסוק לא ככה, זה מעוברת. זה צדיק באמונתו יחיה. הם אומרים איש. אז מה זה איש? הכבל כל אחד יעשה מה שמאמין. אז למה אתה כופה לנו את הכפיות שלך? הם כופים עלינו את זה. לא אנחנו כופים עליהם, הם כופים עלינו. זה כפייה חילונית. זה נקרא כפייה. אז זה שאמרנו עכשיו. אז נפקא מינה שאל תתפלא. אל תתפלא. אומר רבי יהודה החסיד, זה תתקע התורות. אם אתה רואה רשעים בצורה קיצונית מאוד, ואתה שואל שאלה, איך יהיה הדברים האלה? זה לא קושיה. יש התגעה דורות שהקדוש ברוך הוא רצה להראות לנו איך יהודי נראה בלי תורה. איך יהודי נראה בלי תורה? כי יש אנשים משום מה חושבים, בלי תורה הם אנשים טובים. יש אנשים ככה בעולם חושבים, מה? גם בלי תורה אני בן אדם טוב, אני איש טוב, אני לא הורג אנשים, לא צריך לדעת. אין מושג כזה בלי תורה להיות בן אדם טוב, אין דבר כזה. צהורי, תתקעה דורות. מי הם? תחפש אותם מי הם? זה אותם רשעים קיצוניים, שראית אותם שתולים בכל דבר דור, הם אותם אנשים שתתקעה דורות. השם יזכה לבעזר השם, שיזכה אותם ואותנו לחזור בתשובה שלמה, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. רבי יהודה החסיד כותב את זה. מה זה פה רשום לך? לפני הבריאת העולם. נו. אצל הקיסור ובשק, הכבוד ו... מה זה? שמו של משה רבי משיח. נו, אבל... אבל עוד פעם, יש את הדגעה הדורות של... יש את הדגעה הדורות, מה השאלה? אתה רוצה לראות את זה? אתה רוצה לראות את זה? תכתוב לך ספר חסידים, אלף קוף למד זין, אות, יש שם זה אותיות, לפי אותיות, אות אלף קוף למד זין. עכשיו בוא תגיד מה הבאה ואתה משנה. כאלה מטה. כן, למטה. אתה מכיר מה זה שולחן ערוך החמישי? כן. מה זה שולחן ערוך החמישי? איפה כתוב לך? שולחן ערוך החמישי. אתה מכיר את זה? יש ארבע חלקים, איפה נהיה חמש? ראית? אז יש רבי יהודה החסיד, כותב לך מה היה לפני בריאת העולם. הוא היה מבעלי התוספות. זה היה מבעלי התוספות, ראשון, קרוב לאלף שנה. קרוב לאלף שנה. טוב. טוב, אז אנחנו דיברנו לגבי כיבוס של אור, בגד אור, אמרנו שמרן הביא שלושה אופנים. יש שריה, יש כיבוס ויש קסקוס. מה הבדל בשלושתם? שריה זה רק להכניס את הבגד למים ולהוציא אותו, זה שריה. יש כיבוס, זה לקחת את הבגד ו...
ועם היד לשפשף אותו בצורה כזאת, זה נקרא כימוס. ויש קסקוס, זה לקחת שתי חלקי הבד לשפשף אותם אחד עם השני. מה עובר בקדוש שבת שחייתו כימוס? שחייתו זה להכניס למים ולהוציא. לא, עובר בקדוש שבת שחייתו... אני אדבר על חוד שבת עכשיו. אני אדבר על חוד שבת. שכלומר שאפילו אם לא קסקסת זה כבר כימוס. יש אדם לא הכניס למים, כן? לקח את הבגד, היה קצת לך, קסקס אותו ככה, זה גם מחבס. אז בוא נראה איך זה כבר. אני כבר נדבר על זה. הכל זה כבר נדבר בעזר השם, כמו שנספיק נדבר על כל הפרטים הללו בעזר השם. אז מרן כאן נדבר על בגד אור, ובגד אור מרן מביא את הביור הראשון, כלומר, מותר לתן מה לגבי מנעל לשחשכו, מה זה לשחשכו? הכוונה, מה זה? לא, לא לשפשף, לא. זה לשרות אותו במים. לשחשך, המשנה ברורה מסביר, נותן עליו מים עד שיחלה הלכלוך, וזה נקרא שחשוך. נותן עליו מים עד שיחלה הלכלוך, וזה נקרא שחשוך. אז שחשוך פירושו, להכניס אותו למים, לזרם מים, או שנפתח לתטור של המקלחת, אני מדבר כאן על בגד אור, חלילה, כן, לא בבד, אור. כי אור למעשה אין לו בליעה, אז זה בעיה זה כיבוס למעשה רק, אם אתה מנקה את הבגד שבתוכו או לא, אז מרן כותב, מותר לשפוך עליו מים בחוזק, אבל לחפשו, דיינו שמשפשף צידו זה על צידו זה, אסור. אז מרן כותב ככה, לשרות עליו מים, בגד אור, לשרות אותו במים, מותר. לשפשף צד בצד, אסור. מה הדין אבל עם היד לחכך אותו בצורה כזאת? מרן לא כתב את זה. זה אופן שלישי. מה נראה ככיבוס? מה נראה ככיבוס? מה לא? בספר גדולות אלישע, אלישע מרן סותר מתחילה לסוף. למה? מרן כותב, שומע רבי שלמה, מרן כותב, שלשרות בגד אור במים מותר. משמע, לשפשף ביד. הוא לא סופק. רגע, משמע, לשפשף ביד. לא. אם מרן כותב רק לשרות מותר, מה משמע שלשחשך ביד? אסור. בסוף ממשיך מרן וכותב, לחכך שתי צדדים אסור, משמע לשפשף ביד מותר. אז יכול מרן סותר מרשע לסיפה. לא, לא מבין. פשוט. אם בגד רטוב, אני יכול לשפשף ביד ככה? לא, לא. לא בגד, חזר, זה אור. אה, אור? אני אמרתי, אני הדגשתי ואבוי, שלא יתרוע, חלילה, מדובר על בגד אור, שלא בולע. זה לא בולע. רק מה? יש פה מושג נוסף שקוראים לו ניקוי בגד. המשנה ברורה כותב כאן שגם ניקוי בגד אור יש לו איסור תורה כשהוא מכבס אותו. איסור תורה. כי זה נראה כמכבס. לא, אין דרך כיבוס. באור לא. לא, באור אין דרך כיבוס. למה? כי אור לא בולע. אבל למעשה ככה. אור, כותב הרמב״ם, לא בולע בכלל. אז יכול להיות בו כיבוס בכלל. אבל כשרואים אותך משפשף מה אומרים? נראה ככיבוס. לא, אז אני מזמיר עוד פעם. השריעה הבאה שלי זה משום מחבס, זה לא מחבס. כשאתה עושה פעולה, אתה מתחיל להתעסק עם פעולות, אז אתה נראה כמחבס. לכן מרן אוסר את זה. השאלה, מה קורה באמצע? מה קורה באמצע? אם אתה נעזר ביד. אז אמרתי שמרישה של מרן משמע שהדבר יהיה אסור, כי מרן אומר, לשרות מותר. משמע לשפשף ביד, אסור. בספר כתוב, לשפשף שתי חלקים אסור. משמע ביד, מותר. סתירה? המשנה ברורה כותב, לשיטתו שאור זה גם כיבוס מדאורייתא לדעת המשנה ברורה, כתוב ספק דאורייתא לחומרה. אבל בספר גדולת אלישע כותב שהמנהג להקל. לכן גם בבגד אור הלכה למעשה תהיה. מה זה? לא, לא, לא. הוא טוען שיש כיבוס, תראה משנה ברורה שבביאור הלכה ארוך שמעריך. הוא כותב שזה דאורייתא, כן. ככה הוא כותב שזה ביאור, יש לו מהלך גדול פה, תראה ביאור הלכה שין ב' סעיף ת', יש ביאור הלכה ענק פה, ענק. ענק, ענק, תשמע טוב, הוא אומר הכיבוס, כשאתה מסיר ממנו את הלכלוך ביד בכוח, זה נחשב כיבוס דאורייתא, זה תת משנה ברורה. לא, לא, אז אני מסביר לך עכשיו, יש מהלך פה למשנה ברורה, הוא מבאר את הרמב״ם אחרת. יש פה רמב״ם, יש רמב״ם מפורש שכותב שפטור על זה. יש רמב״ם, רק רגע, יש רמב״ם מפורש שכותב שפטור על זה, אבל יש ביאור הלכה שיש לו מהלך אחר בהבנת הרמב״ם, לשיטתו. אני אקרא לך את הלשון של המשנה ברורה. סעיף קטן, סעיף קטן, הנה. כאן הוא כותב שמשפשף צידו, על צידו זה אסור, וחיובה נמי איקה. שומע? חיובה נמי איקה. מה זה חיוב? מה זה חיוב? רגע, רגע. רגע, רגע, רגע.
דקיבוס, רק רגע, דקיבוס שייך אב באורות. דקיבוס שייך אב באורות. עכשיו, רגע, עכשיו, אם אני צריך לענות לך עכשיו, זה יהיה שיעור פרטי כבר. ושיעור פרטי, אני לא באתי לזה. לא, לא, אז אני אתן לך חום מראה מקומות לשיעור הבא. יש ביור הלכה ענק, בין הגדולים ביותר בלכות שבת כאן, שכאן הוא מסביר למה זה דאורייתא. ולמרות שברמב״ם כתוב לא ככה. ברמב״ם כתוב שהסוחט בגד עד שיוציא המים הרי זה חייב. בסדר, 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 שנייה. הרמב״ם כותב ואין סחיטה בשיער. רגע, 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 שנייה. שנייה, רגע, שנייה, שנייה, שנייה. לשון הרמב״ם, אין סחיטה בשיער והוא הדין באור שאין חייבים לסחיטתו. אז הוא רוצה לדייק מהרמב״ם שסחיטה לו, אבל כיבוס כן. הבנתם? אחזת ראש או לא אחזת ראש? הוא רוצה לומר, מה שהרמב״ם כותב, אין חיוב על אור, מה אין חיוב עליו? על הסחיטה שלו. שמה זה מצד בולע, אבל כיבוס כן יהיה. אז זה מהלך של המשתבוע, זה חידוש גדול. בסופו הוא מסיים וצריך עיון. יש לו מהלך ברמב״ם. הוא מסיים וצריך עיון, זה המסקנה של הביאור הלכה. ולכן, לכתחילה, אם אדם רוצה לשפשף אור בצורה כזאת, כלומר אם זה מנעל, דוגמה, יתלכלך לו עכשיו המנעל או הקרוקס שלו, הפלסטיק, לא משנה מה, יתלכלך לו עכשיו בבוץ וכדומה, הוא רוצה לשים אותו בטוש ולנקות אותו עם היד, אם זה לא מוכרע, כלומר אם אתה יכול לנקות אותו רק עם זרם חזק, עדיף שתשאיר אותו עם הזרם החזק. אם אין ברירה, מקל יש לו על מה לסמוך. זה מחלוקת, בספר גדולות אלישע כתב שאפשר להקל באור גם כשהוא משפשף ביד, ורק כשהוא משפשף צד בצד זה אסור. אם זה מתייבש על האור, עם מברשת. מה אם תוחם? בלי מה, אם תתייבש, עם המברשת, הוא שיבש, יורד. הנה אין מים, אז אין בעיה. אבל חומרי ניקוי אסור, אבל יש גם לו תשובה, שאם אדם מנקם חומרי ניקוי, למשל שם אקונומיקה, או חומרי ניקוי על האור, גם זה איסור, לא ראית. גם הרב שבט הלוי כך סובר, הרב אוזנר. לא, מוקצה לא. לא מוקצה, צריך להשתמש בו, צריך גופו מקומו. אתה רוצה להשתמש בו עכשיו? לא, כן, למה לא? למה לא? למה לא? מה זה? לא, לא, אני לא, רוצה לקרוא טיפה בשביל להבריא את זה. חום הניקיון. חום הניקיון, לא משנה מה, לא שותים אותו, חום הניקיון. אמה זה לא מוקצה? מה עם האמה? מה זה בין האמה לאקונומיקה? מה ההבדל? וגם אקונומיקה, אף אחד לא שותה ולא אוכל, מה זה לתשמישו כך, אז מותר, אין בעיה. פליט, פליט של זבובים, מותר להשתמש בשבת? מותר, מותר, רק לא עליהם. לא עליהם, דוגמה, אתה רוצה לפזר באוויר עכשיו פליט, שלא יבוא היתושים, באוויר והם יברחו לבד, יריחו, אתה רואה, יברחו. מה? לא, זה ודאי, זה ודאי, אני אדבר לך עכשיו פליט. כן, גם הרב יש לו תשובה בחזון הזה, מתיר את זה, כן, למה? הוא אומר, לא חלילה יורה עליהם משהו, פליטו משהו, לא ירוג אותם, כן? זה איזור דורית, אני נתינת נשמה. לא, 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 זה לא מוקצה, לא. בקשר לאור, בשבת. בחילה, כל זמן שאתה יכול להשתמש במוצר שאתה קורא אותו מוקצה לדבר היתר, זה לא מוקצה. הבנת עוד פעם? כל זמן שאתה יכול להשתמש במוצר הזה לצורך היתר, לדבר שמותר בשבת, כמו הפליט הזה, אם היה דוגמה רק להרוג אותו, זה אסור. דוגמה, רב שלך, כן, רוצה עכשיו דוגמה לשים לו עכשיו כל מיני דברים שהורג אותו באותו רגע, זה אסור. אבל דבר שאני זורק מהאוויר, זה רק דוחה אותם, זה מותר. נפתלין זה מוקצה? מה? נפתלין זה מוקצה? מה זה נפתלין זה? של הבגדים? כן, כן, בטח שכן. אתה לא יכול להשתמש בו, מה תשתמש בו? למה? בקשר בשבת, נשכח מים על המצפה. כן. אני לוקח סמרטוט, רק משם. למה נשאר ולמה אתה לא מרים אותו גם כן? אולי זה יסחר, אין לו ידים. בסדר, אתה יכול להרים אותו ב... סמרטוט. הבנתי. זה ספג מים. על זה כבר נדבר. דין זה מותר. אני משאיר אותו ככה. מותר, מותר. לא רק אם נשארת גם, אפשר להוציא אותו. למה זה לא שיוס איזה טיפוסי? למה זה... במה, במה, במה? פשוט, פשוט. פשוט, כי זה דרך לכלוך. זה דרך לכלוך. גם כן, זה דרך לכלוך. כן, אתה מנקה את הרצפה עכשיו, זה דרך לכלוך. סמרטוט בקיור, מה ההבדל אותו דבר? דרך לכלוך. וחוץ מזה, אם הסמרטוט נקי זה עוד יותר קל.
כי האשכנזים מחמירים בזה. האשכנזים מחמירים. למה? המשנה ברורה כותב שבבגד נאה כבר זה תולי במחלוקת, אם בבגד נקי אומרים שירייתו זה כיבוסו או לא. גם זה להחמיר. כן. אשכנזים, משנה ברורה. משנה ברורה מחמיר, כן. משנה ברורה מחמיר, כן. משנה ברורה מחמיר שגם דרך לכלור וגם בבגד נקי אומרים שירייתו זה כיבוסו. נוכח כבר שמדעת מרן זה נותר, אבל גם למרן יש מקום להחמיר. אבל נוכיח את זה ממרן, שמרן גם דעתו של קבלה צריך להחמיר גם כן. זה יש להחמיר גם בבגד עוד, הרשות במים. ודאי. ודאי, מה השאלה? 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 כן. בבגד עוד, בסופית מים. אני, כפי שאני יודע, בסופית מים מתנפח. בגד עוד? מתנפח? זה עור מזויף, זה עור מזויף. או שנעלה בתוך מים. זה עור, עור מזויף זה אולי. עור לא בולע שום דבר. סקאי עולה, לא יודע מה אומר, אבל עור לא. תשפוך עכשיו נעל מים על עור, ייכנס המים לנעל? לא, ייכנס? לא שומע. למעלה לא. לא ייכנס, אז גם אמרנו. אז יש חור שם. אז יש חור. לא, החיתוך שלו. יש חור. סופן. לא, לא בולע שום דבר, אין לך מה לדוק, זה לא סופן. תיקח נעל עכשיו עור, תשפוך עליו מים, תראה, בפנים אין שום דבר. לא ליחס שום דבר, כמו ניילון, ניילון סופג? לא. אותו דבר, כמו ניילון. במעבדה גילו שיש בליעה של אחת ל... יש במעבדה גם ניילון בולע, אבל אחת ל... אחת ל-100 אלף. כלומר, אחת לאחוז. באחוזים של אחת ל-100 אלף. זה כלום. וככה מותר כן לנקות? אם יתחלק פה, מותר מבפנים? מבפנים כן, זה שינוי. למה? אתה לא עושה עם מים, חס ושלום. זה בלי מים, בלי מים. עם מים זה יסוד אורייתא. מים זה יסוד אורייתא. מה פתאום? זה מחבץ בשינוי מותר? חבר זה שני זה סוד הרבנן. חבר זה שני זה סוד הרבנן. נתינת המים, אם אדם שם את הרוק שלו, מוציא מעט רוק, שם על הקטם, איסור דאורייתא. מי שהוציא את הרוק, בעל קצת איזה אבק פה או משהו, בלי לעשות חינה קצת בפלא, הוציא טיפה מהרוק שלו, מרח על ה... מה? אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר. מה? זה בין הדרך כיבוס. כבד, ככה רגילים, שמתלחר על אדם קדם קטן, מנקה בצורה כזאת. אם לא ראה אדם שלו הולך שלט לנקוי יבש, כן? יש לו טיפה לכלוך עליו, הסטין כזה, תראה כל אדם, מתלחלך עליו טיפה נופן עליו, לכלוך קטן, הוא הולך לשטוף אותו במים? לא, ברור קטן, מעט מרוק שלו, מוציא מנקה אותו כך וזהו. ניקוי במים, ניקוי במים. זה איסור דאורייתא. לא רק זה, הרבי ציון עליו השלום הוסיף ואמר, גם אלה ששמים מלח וטלק, גם איסור דאורייתא. טלק. טלק. שואב את השמן, שואב את השמן. אז יש כאלה, זה חומרי ניקוי שאמר. כן, כן, אבקה, אבקה של טלק. אבקת טלק, כן. אז יש הרבה שזורקים מלח, שיש להם שמן על המכנס, עם מלח, כדי שהמלח יספוג את השמן. גם זה מחבס. אז גם זה מחבס, גם טלק מחבס, אבקת טלק, וקל וחומר, שעם טיפת רוק הוא הוציא ושם בצורה כזאת על הבגד, אנשים לא עושים כמה עשרות אנשים, אמרתי להם את זה, לידו את זה. מה עשיתי? רק טיפה רוק, מה טיפה רוק זה מחבס? ודאי, ודאי שעושים ככה, ודאי, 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 ולא רק זה. רבי יוסף חיים כותב שמי שעשה דבר כזה בשבת, במזיד, או בשוגג לא משנה, אם זה במזיד, אסור ללבוש את הבגד הזה לעולם. עכשיו, יש סתירה בין רב פעלים לתשובה שלו בבן איש חי. ברב פעלים הוא כתב שאפילו אם תחזור ותלכלך אותו ותחבס אותו שוב פעם, כי בכל פנים חדשות באו לכאן, גם לא יעזור. הבגד הזה נשאר אסור לעולם, אי אפשר להחזיר אותו לתיקונו. זה כמו סיר של חמיש שבישל אותו בשבת במזיד. יש איזה תיק, כן. כן, לא משנה, כן. חיבס בשבת, לא משנה אימא. יש שיעור לחיבוס בשבת? יש שיעור לכיבוס? כותב הרמב״ם המחבס בכל שיעור. כן, כן, מוסכם, מוסכם, אין חולק על זה. על ההלכה זה חולק. אם לא שמעת בישן, תשמע בחדש. לא, לא, חלילה שלא תעשה דבר כזה, אבל אם ראית שעושים דבר כזה, תאיר להם שזה איסור דאורייתא. ודאי, ודאי. ודאי, כל העולם עושים את זה, רוב העולם עושים את זה. רוב העולם עושים את זה. עכשיו, עכשיו, זה, רגע, שנייה, אבל זה איסור דאורייתא, רגע. זה איסור דאורייתא, איסור דאורייתא, ורבי יוסף חיים כותב ברב פעלים, שאם אדם חיבס דבר כזה במזיד, אסור ללבוש את הבגד לעולם, הוא נאסר לגמרי. בשבילו, אבל לאחרים מותר. לאחרים כן. מי יקח את החליפה שלך? מי מהמידה שלך מתאימה לאחרים? מתאים, מתאים, לא, לא. בסדר, אבל אתה, רגע, רגע, זה רב פעלים. בבן איש חי, הוא כתב אחרת. בבן איש חי הוא כתב, שיועיל לתקן את הכיבוס הזה על ידי שילכלך אותו פעם נוספת, אנחנו ניקה אותו עם הרוג בשבת, ניקה אותו, ילכלך אותו פעם נוספת,
אז ביטלנו את הניקוי הראשון, יחבס אותו בשנית, ועכשיו מותר ללבוש אותו. זה בבן ישי, חרוד עליו השלום, ולכן אותו כתב, שכדבר בבן ישי עיקר ולא כרב פעלים. אבל כל פנים ברב פעלים כתוב שאין תיקון בכלל. אף יהודי פשוט כרשע חלילה וחס שהוא עשה את זה בכוונה, אני לא מאמין שיהודי עשה בכוונה, אבל אם עשה דבר כזה הוא שוגג, אז בכל מצב מוצא שבת זה מותר. שוגג, מלכת דורית אשר עשית בשבת, מוצא שבת זה מותר מיד. כמו כל מלך, כמו אדם שבישל בשבת, מותר מוצא שבת, אם אשר עשה את זה בשוגג. אבל כשהוא עשה את זה חלילה חלילה במזיד, אני לא יודע אם יש לי יהודי כזה קשה להגיד שהיה במזיד. צריך להוציא את זה מיד, ולביש בגד אחר? גם בשוגג, להוציא את זה גם בשוגג, השאלה עד מתי זה אסור. צריך להוציא את החליפה מיד, לא להישאר את הלבוש, וגם במחיר שלא יוכל להתפלל במניין, ואין לו חליפה אחרת, תשאר בבית. זה יסוד... עכשיו ככה. לא, מה שיחשינוי. מה שיחשינוי. שאלה ככה. הבעיה במפית הזאת זה סחיטה. שאלה... אבל כשהוא תופס, כשהוא תופס אותה, אם הוא יכול להרים אותה בכף, זה הכי טוב. כף. כפית או כף, לא משנה מה, תכניס מלמטה, לא בשביל שינוי, אתה לא תסחט. לא צריך שינוי, אני צריך שלא תסחט. לא צריך שינוי. אז אם אתה מרים את זה מלמטה, אתה לא תסחט, זה הכי טוב. אם אתה תחף לו סכין או כף מלמטה, אתה מרים אותו ככה. עכשיו, למרות שבגד... כן, תשים אותו איפה שאתה רוצה. למרות שבגד רטוב, ההלכה היא, שאסור לטלטל אותו אליה בשתי אנשים, אליה רבה כתב לו, יש כתוב אפילו עשרה, בשתי כתב לו עשרה, אליה רבה כתב, לא דווקא עשרה, אלא גם שתיים. ומה הסיבה? למה? כי שאחד יבוא לסחוט, השני יבוא להזכיר לו. זה בבגד שהאדם מקפיד עליו שלא יהיה רטוב. אבל סמרטוט, אתה מקפיד שהוא רטוב? שיהיה רטוב, זה היום שלו, שיהיה רטוב. למה אני מוציא אותה? בגלל כל פעם שופכים מים על זה, אני אהיה פיבוץ? נכון, השאלה אם המטלית נקייה או לא נקייה. אם המטלית נקייה, אז זה תלוי מחלוקת, מרן ורמה, אם בבגד נקי אומרים שיתו זה כיבוסו או לא. אם המטלית נקייה ורק נפלה לקיאו, ואתה נוטל עליו ידיים, אז המחלוקת תהיה האם בבגד נקי, ניגע בזה כבר עוד כמה רגעים, האם בבגד נקי אומרים שירתו זה כיבוסו או לא. אם הבגד לא נקי, ודאי שזה אסור, מסמרטוט מלוכלך, ואתה נוטל עליו ידיים, ודאי שזה אסור, למה? שירתו זה כיבוסו, אתה עכשיו מחפש אותו בשבת. ודאי שאסור. לא הבנתי, מה? אז אין בעיה. דבר שהוא מעיקר הדין מותר, אין בעיה של מרית העין. שיבוא ללמוד. אם שעון שבת עכשיו נדלק בשבת ומוריד, אתה צריך לחשב למרית העין שמי שידלק את החשמל בשבת, חס ושלום. כל הבודים של שעון שבת, גם פה, מי שלא למד הלכה, אז אנחנו לא חושבים לו. אם אתה שם פטירות לפי שעון שבת. מה זה, מה? אם אתה שם פטירות בחצר, אז יש פתק בשבת. מה אתה שם בחצר? פטירות, פטירות. מי אמר את זה? חשמל אתה שם, רגע. חשמל אתה שם שעון שבת? גם ממטרות כולם יודעים. מה, כולם לא יודעים שיש שעון שבת לממטרות? מי לא ידוע? מי לא יודע את זה היום? תראה כל המקומות מושבים שיש להם גינות או עלולים, כולם ממטרות. כולם. מי חושב שאין שעון שבת? מי? זה לפני, אתה צודק, לפני 50 שנה. לפני 50 שנה. היום כל הממטרות בתים פשוטים של אנשים גינות, יש לה תפטפת, שעון שבת. מי הולך לטפטף אם ראית פעם מישהו בגנן הולך עליו עם צינור? אתה מכיר עד כזה? אתה ראית פעם מישהו עומד עם צינור משקה בגינה? אתה ראית? אני לא ראיתי הרבה שנים. הכל אוטומט. מי שמים? מי היום לוקח משקה בדליים? גם ביום חול עליו. ודאי ביום חול עליו. כל השבוע מי משקה בדליים? ראית מישהו פעם משקה בקנקנים, בדליים? נגמר. נגמר הסיפור הזה, נגמר. זה בעידן המנדט. זה לא היום. זה לא היום. זה מה זה? היום זה תפטפות. והשעון שבת, הכל אוטומט, מי שיחשוד בך שיפעלת את זה בשבת? מי שיחשוד בך, יחשוד בך גם השעון שבת. מי שיחשוד בך על זה, יחשוד גם השעון שבת. אתה צודק שאלה שעשו את זה בהתחלה, אין להם בעיה. אלה שעשו את זה בהתחלה, שיצא התפטפות, אין להם בעיה. טוב, הוא לשיטתו גם חשמל לא משתמשים. ובכלל גם חשמל לא משתמשים. חשמל לא משתמשים, הוא לא ראיה. אבל הוא לא ראיה, כי גם חשמל לא משתמש וגם לשאיבה, חושב לשאיבה בשבת, בסדר, צדיק יסוד העולם, מה השאלה? אבל לציבור אני לא יכול לעשות דבר כזה. ודאי, מי שיכול, קדוש יעלה.
בסדר, מי שיכול קדוש יאמר לו, מי אמר שלא? מי שיכול לא להשתמש מים בשבת, רק בדודים על הגגות, הכל, קדוש יאמר לו, מה השאלה? אשרב, אשרב. אבל לא כולם יכולים לעשות את זה, דבר שהציבור לא יכול לעמוד בו. כל אחד עם דודים על הגגות, מי יתן לך דוד על הגג? בסדר, בסדר, מי? אנחנו יהודים אבל. טוב, נחזור לעיר שלנו, נחזור לעיר שלנו. פלסטיקים כמו בקבוקי תינוק, בקבוקי תינוק וכדומה, רוצים לשפשף את הפתמות שלהם. הרב אויר בחדעתו שזה מותר. למה? הוא אומר שמה זה לא כיבוס, זה פשוט להסיר את הלכלוך שנמצא על. זה לא כיבוס, זה להסיר לכלוך שנמצא על. לכן דעתו שזה מותר, אבל ישיב גם בזה חלק. הוא אמר שאם אתה משפשף צד בצד, זה אסור כמו אור. צריך לא כתחרונים. לכן, אם יכול לשטוף אותו רק בזרם מים חזק, עם האצבע, תוך הפתמה, הכניס את האצבע שלו, ינקה את הדייסה של התפיסה וכדומה, זה עדיף. אם הוא צריך גם לשפשף, אז אמרתי, זה מחלוקת אחרונים, הרב אורבך מתיר את זה, הוא אומר כי בסך הכל זה לכלוך שנמצא על, וזה לא נקרא כיבוס, זה כמו שאתה מנקה לדעתו סיר וקופסת פלסטיק וכדומה, אבל יש בדעתו שגם בזה זה דומה לכיבוס, שהוא משפשף בשתי כיוונים, לכן מי שמקל יש לו עליו לסמוך, ויראה שלא, מי שיכול להחמיר ודאי, שהמחמיר תבוא עליו ברכה. כבר כיני בעת שפודו אומר, מורפים אותם לשולחן, בשביל לכלוך כלים שטוף כמה שאתה רוצה, מה הבעיה? לא, שטוף, אני לא צריך אותם. לא, זה מכין מקודש לחול? לא, אני לא מכין. אני מוריד כל הגרף רעים, זה כל הלכלוך. אז למה גרף רעים? אז ככה. אז מה, נשים אותו עם הלכלוך? אם החשש שלך... אה, תן לי נגיד כן. שנייה, שנייה, רבי שלמה, שנייה, שנייה. אם החשש שלך שהלכלוך רק יזיק לך, כלומר... לא רק יזיק. אני אסביר. במוצא שבדי קשה מאוד... זה נקרא יזיק, כלומר שזה ידבק ויזיק לסיר. אז יש שתי דרכים. לכתחילה זה ליטול עליו ידיים. כשאתה נותן... זה לא יתנקל. לא, לא, לא צריך להתנקל. אני לא רוצה להתנקל. אני רוצה שזה יהיה מושרה. שיהיה מושרה. לא, אבל לנקות, אני לא רוצה לנקות. אני רק רוצה בערמה לעשות שזה יהיה מושרה, ואז מוצא שבת תהיה כאן נקות הסיר. זה הרם של המים, אני מנסות בברש. אבל אני אסור לי לנקות אותו. אני בשבת לא מנסה לנקות. אתה אומר לי, עכשיו אני אין נזקים. אז אני רוצה למזהר לך לנזקים. תשים את הסיר בקיאור. זה דין, זה דין, זה דין. של לשטוף כלים בשבת, לצורך מצא שבת זה אסור. אני עוד פעם, אני לא שוטר רבנו. אז מה אתה עושה? מרקח אותם. אנשים בשביל רופסי סלט, כשהוא זה... בסדר, אז תרקח אותם, אין לי בעיה. אז אתה נותן על זה ידיים, וזהו, זה נקרא בערמה. אני רוצה להוציא את זה... תוציא אותם אחרי זה. אחרי זה תוציא אותם, אחרי שאני אתלה ידיים, תוציא אותם, מה הבעיה? עכשיו... אם הכוונה שלו ודאי לשטוף סיר, להכין אותו לחול, ודאי שעשו, שעשינו אותו. כל איסור להכין מקודש לחול, כשהוא רוצה להרוויח זמן. פה הוא רק רוצה שלא ינזק. זה כמו אדם למשל, הכניס שתייה למקפיא בשבת, וכל השתייה, כן, וכל השתייה הולכת לקפוא. שינו לו את הוויסות שם של הכל, השתייה, הוא שכח אותה. הוא לא צריך את זה עכשיו, הוא צריך את זה למוצא שבת. אתה רוצה את השתייה? אפרי זה? מכין מקודש לחול. לא נקרא, לא נקרא. אף אחד יש לו הרבה שתייה, הוא קרה. יש לו 10 בקבוקים, הוא קרה. שעה לפני מוצא שבת. הוא היה רוצה לשתות? יש לו 10 בקבוקים, הוא קרה. 10. לא, אני שואל למה. זה דבר שלא נקרא. התשובה היא, הוא לא רוצה להרוויח זמן, הוא רוצה שיהיה לו נזק. וכי מה שמוציא את זה עכשיו, אם הוא מוציא את זה כדי שיאפשר לו מוצא שבת, זה בעיה. שתייה קפאה והוא רוצה שיהיה מוכן לו לשבע ברכות, הוא מוצא שבת, זה בעיה. אבל כשהוא רוצה רק למזהר נזק, לא משהו לו, נזק זה מותר. אם הוא רוצה להכין עוד יסודה רביעית, הוא לא יכול להוציא את האוכל. אין בעיה. זה מכין בקודש לעוד. מה, אז זה יעשה? לא. רוצה להוציא איסה של פלאפל. לא, קודם כל זה מוכן, שאלה אם זה לא מוקצה בכלל. לא, אורי לאכול. אורי לאכילה, זה אפיים, זה מכין בקודש לעוד, מה השאלה? מכין בקודש לעוד. ודאי, מה השאלה? צריך להיזהר. ודאי שצריך להיזהר בזה, וזה גם ניכר. בפרט שאם הוא עושה את זה, מורחה, סמור לצאת שבת, עוד איזה שזה ניכר. היה לנו פעם מעשה כזה בשבת, שאלו אותי פה מעלות דפנה לפני 15 שנה, והיה אצלי יהודי אחרי התפילה בשבת בבוקר. הוא אומר, שינו לו שם את המקפיא, נסיעת שלום שם, מעלות דפנה. אבל שינו שם את המקפיא בשבת, המקפיא, המקרד היה להקפיא שם. שזעקו בבסד שם, הייתי מוצא שבת שם הברכות. כן, אומר, תראה, כל השתייה לך ניזוק עלי שם. לא, תעזוב מה שקפה לא קפה, יש לי שם שתייה עם גזים, הכל קופה, הכל הלך. הכל הלך, מיץ שיקפה, בסדר, נפשיר אותו מוצא שבת שעתיים נפשיר. אבל השתייה המוגזת שקפה, הלך הכל, הלכה חמוכת טרפון. הוא שואל אותי אחרי התפילה, אני רוצה להוציא את זה, מותר לעשות. מכין מקודש לעול, הוא עשו, בשבת לא משתמש 100%, יש לי אירוע מוצא שבת. הוא אומר, תוציא את זה, אין בעיה. למה? כל הסיבה שעשו לכם מקודש לעול, כשהוא רוצה לחסוך זמן. הוא לא רוצה לחסוך זמן, הוא רוצה שנזק לא יהיה לו, וזה מותר. לכן גם המקרה שלך. אם אתה שורה את המים, לא כדי לחסוך זמן, כדי שהכלי לא ינזק, כדי שנדבק עליו. לכלוך וכדומה זה מותר. רק אמרתי, היותר טוב במקרה שלך, זה לעשות זה בערמה.
איך עושים את זה בערה? מה אתה נוטל על זה ידיים? נטילת ידיים או מי שוטף ידיים וכל הדברים הללו, ואז הוא שרה אוטומט במים, הרי זה תוציא אותו איפה שאתה רוצה. אבל מכה, תוצא למכה, נתן לנו פעם כשאירום, אמר דיבר על זה, הוא אמר, אם הכלים האלה התייבשו כבר, אסור גם לשטוף עליו ידיים. אבל עוד, זה תארי, עוד רך, אפשר לשטוף ידיים. כי עכשיו זה לא תיקון גדול, אחרי זה תיקון גדול. לך אמר לנו שהוא פה. לפני זה תיקון גדול, אחרי זה לא תיקון גדול. כן. כן, אז אמרת לך, זה הרמה, זה נקרא לשטוף אותו בהרמה. לכן תניח אותו בכיור, איך שאתה מוציא את הסיר להאמין, מסתם ראות אותו, האישה תשטוף ידיים, או מישהו יבוא לשטוף ידיים. לשטוף על זה ידיים, וגמרנו, אז באמת הכלי הזה נעשה מושרה. עכשיו, השאלה, נעבור לפרט עכשיו שדיברנו עליו, האם בבגד נקי יש דין שריעתו זה כיבוסו או לא? בגד שהוא נקי לחלוטין, האם יש שייתו כיבוסו או לא? אז מה בשין יוטט, סעיף יוט כותב, אסור לסנן מים בסודר, רוצה לסנן מים בסודר, משום מה, משום מלבן. למה מלבן? הוא מנקה את הבגד. איך זה לכאורה? אז לכאורה הבגד נקי, הבגד נקי. איך, אז למה אתה לא משאיר את זה כיבוסו? מרן אומר, אסור משום ליבון, משמע לכאורה ממרן שמה, שגם בבגד נקי, אומרים שייתו זה כיבוסו, זה מראה בסימן שין יוטט. מה זה? מה זה לא פלוג? לא, מה שייך פה לא פלוג? הרי המצב של בגד נקי לגמרי או מלוכלך, יש הרבה מצבי ביניים. אז לדבר סוף. בגד נקי זה שמוציאים אותו, בגד נקי בעברית, בעברית זה בגד נקי שמוציאים אותו מהארון. זה נקי. בגד נקי בעברית זה שמוציאים אותו מגבת מהארון, ואתה משתמש שם. ברגע שניגבת בפעם אחת, אבל זה לא בגד נקי. נקי פירושו, אתה מוציא סמרטוט מחובס מהארון, זה נקרא בגד נקי. פעם אחת שטפת את הידיים שלך שם, ניגבת את הידיים, אז כבר לא נקי. פעם אחת, לא פעם, פעם אחת. בגד נקי ביאור בעברית, זה בגד שלא השתמשו בו. בגד מכובס. הוצאנו אותו מהארון, זה נקרא בגד נקי, הוצאנו אותו וכאן אתה רוצה לספוג אותו במים. אז אני מתכוון מהר"ן, שאומר אדם רוצה לשתות, אולי חשש, אולי משהו כזה, ישים סמרטוט או בגד וישתה. או, יפה מאוד. מה עם הלך שריעתו זה כיבוסו? זה מה שאני שואל. נו, אז אתה רואה פה שמרן שמתיר את זה לך, או יפה מאוד, שואל טוב מאוד. את מרן הזה רצו להסביר שאסור לסנן מים בסודר, שמרן מתכוון, דבר בבגד לא נקי. בגד לא נקי. לא, שהבגד מראש לא נקי. וכשהבגד מראש לא נקי, כלומר, לא שישתמשו בו פעם אחת, ואז הוא מסנן את המים, זה יהיה אסור. אבל בגד נקי יהיה מותר, ולא רק זה. יש לנו ראי ממרן, מפורש בסעיף הבא, סעיף י'. מרן כותב, הרוחץ ידיו, טוב לנגוון בכוח זו בזו, לא אסיר מים המים כפי יכולתו, קודם שיקנחם במפה. מה כותב אדם שרוחץ את הידיים שלו? טוב שישפשף את הידיים טוב ככה בצורה כזאת, ינער את הידיים כדי שהמים ירדו ולא יקנח את ידיו כשהן רטובות הרבה במפה. למה? לא מבין מה אתה רוצה. מה זה? זה לא הלכות נטילת ידיים, שכחת כנראה. שכחת כנראה. אנחנו בהלכות עכשיו שבת, לא הלכות נטילת ידיים. אנחנו בהלכות שבת עכשיו. לא הלכות נטילת ידיים. אז זהו, אנחנו מדברים כעת ברכות שבת. מרן כותב שלרחוץ הידיים שלו, מרן כותב, אדם שנטל ידיים בשבת, שינער, ישפשף את הידיים טוב טוב לפני שיקנח אותם במפה. ישפשף אותם טוב, למה? כיוון שהידיים שלו רטובות עכשיו במים, ברגע שמראה שהוא ינגב את הידיים שלו במפית, מה יעשה עכשיו שריעתו? זה כיבוסו. לכן אומר מרן, תנער את הידיים טוב, תשפשף אותם טוב, ואחר כך תנגב. רגע, רגע, לכאורה זה בגד. נקי, פשטו לכל של מרן זה בגד נקי. אם זה בגד נקי, למה מרן לא צריך לשפשף? הרי אמרנו שבשדת מרן, בגד נקי לא מושר את זה כיבוסו. התשובה היא? בלבית מנקים את זה פעמיים שלוש עד שאתה נותן. אני מדבר כעת על בגד נקי. אם זה לא היה בגד נקי, מרן צריך לחלק. לכן מרן נזהר בלשונה תורה וכותב טוב לנגבם, טוב, טוב. מרן כותב טוב, לא חייב. שמרן אומר טוב, כלומר זה חומרה. למה זה חומרה? אם זה ידין, מרן כותב חייב לנגב, לנער ידיו לפני שינגב. למה לא אומר חייב? למה מה טוב? אז החומרה של היראים, רבי אליעזר ממיץ, זה חומרה פה עכשיו. כלומר, שיטת היראים זה שיטה מחודשת מאוד ומחמירה מאוד, הוא זה שיטת היראים שאומר ששבת נכנס לפני שבת ברבע שעה. הוא זה שיטת היראים שלנו לפני שבת משתדים לקבל שבת רבע שעה לפני שבת. למה? כי הוא סובר ששבת נכנסת רבע שעה קודם, כלומר נכנסת, הוא אומר, נהיה לילה קודם. לפי היראים, רבע שעה לפני השקיעה שלנו זה הלילה. רבע שעה לפני. לכן מאוד חשוב להקפיד, רבע שעה לפני השקיעה, למרות שיש קולות, מכירים כמה דקות אחר כך לחשוש לעירים הזה. זה רבי אליעזר ממיץ, מעלה התוספות, שהוא כותב שהשבת נכנסת רבע שעה קודם.
לפני השקיעה שלנו. כלומר, מבחינתו השקיעה זה רבע שעה לפני השקיעה. מה? מתי קיבלת שבת שבת שעברה? לא, משהו אחר. מה זה משהו אחר? מי לא? תגידי מי לא. ראיתם מישהו שמקבל פחות מ-20 דקות? לא. אז זה, אז חושב להירים. אם אתה משכח משהו. אתה אומר לי שכח. אתה אומר לי שכח. אני אומר לך, אתה אמרת מקודם לפני רגע, מי חושב לזה? אתה לפני רגע, מה אמרת? מה אמרת לפני רגע? מי חושש לזה? באיזה תמיהה גדולה. כאילו אני אמרתי דבר שבימיות משה רבנו לא נשמעו. אז אני עכשיו אומר לך ש... כן, בטח. ה-20 דקות שעושים כולן לפני שעות זה בגלל העירים. מה חשבת? בגלל מי? בגלי? בגלי חשבת? לא, חושבת לי תוספת שבת. 20 דקות? 17, תן 13. אלא בכוונה. לא, אל תתבלבל. בכוונה אמרו 20 דקות, בכוונה יש לנו את העירים בגולם בתוכו. יש לנו את העירים. ומעל העירים תוספת שבת. ומעל היריעים הזה, 15 דקות, שמו לכל 5 דקות. יש לנו שתוספת שבת, זה כדי לצלות דג וכולי, 5 דקות. זה מנהג ירושלים, תבוא עליהם ברכה. אבל אני מדבר כאן על ה-20 דקות. ה-20 דקות זה בגלל היריעים הזה. ולכן, רוב ככל עם ישראל, רוב ככל, עושים את מי לא עושה את 20 דקות, תגיד לי מי לא. עד נהנה, הזכרה, היה בדרך, ולא הכין משהו, ושכה פה, שכה שם, שכה פלטה, שעוד שבת, בסדר, זה סיפור אחר. כולם שוכחים בערב שבת דברים, לא. רוב העולם לא שוכח, רוב העולם. הפעם, זה הנושאים. מה אתה רוצה מהנושאים עכשיו? אנחנו מדברים על הנושאים או על האנשים הנורמליים? הנורמליים מקבלים כמו שאמרתי. עכשיו, לפי זה, מובן טוב מאוד, שימו לב טוב. העירים הוא זה שסובר, שגם בבגד נקי, אומרים שריאתו זה כיבוסו, וגם דרך לכלוך. למרות שאתה מנגב ידיים, זה דרך לכלוך. הבבי, אני לא בנת לך בזאת, אני אדם שלי קצת בלוכלוכות. אז אני מנגב ידיים שנטלתי עכשיו, שיהיו מלוכלוכות מקודם, עכשיו שטפתי אותן, אז אני גוף שלי הוא דרך לכלוך. אז גם דרך לכלוך זה אחד, שתיים, גם בגד נקי, שתי סיבות להגיד שיהיה מותר. העירים מחמיר בשתי אופנים האלה. גם דרך לכלוך וגם באופן שהבגד נקי, שריאתו זה כיבוסו, הוא מחמיר. מרן חשש קצת לעירים הזה, ולכן מרן מה כותב? מרן כותב, שימו לב טוב, טוב לנגבם. כלומר, טוב שאתה תנער אותם בכוח זו בזו ככה, בצורה כזאת, כדי שהמים יצאו, כבר סיימנו, כדי שהמים יצאו מהיד. למה? כדי לחשוש לשיטת העירים. אבל ממרן למדנו שכתב מלשונה תאורה טוב, כלומר שזה לא בעיקר הדין, זה אומרה. לכן, אדם בשבת, מפה למדו חמיסיון עליו השלום, חמוד יגן כתב את זה אותו דבר. פעמים בשבת אדם, יש לו מישהו לא על אף אחד של החום בבית, רוצים לעשות לו קומפרסים, לצנן לו את המצח שלו קצת מהחום שיש לו. מה רוצים לעשות? להוציא מגבת מהארון, להוציא סמרטוט מכובס. יש אנשים שיש להם סמרטוטים מכובסים בארון, גופיות ודברים כאלה, הם שומרים אותם בארון, לעת מצוא, שצריכים להשתמש בהם לשריה וכדומה. אז הוא לגע בגד מכובס, סמרטוט מכובס, מרטיב אותו במים, מכתיב אותו במים גם הרבה, בגד נקי. מכתיב אותו במים ושם אותו על המצח של החולה כדי שיקל מעליו מהחום שלו. זה מותר. למה זה מותר? כי מעיקר הדין, אנחנו לא פוסקים כמו עירים. זה חומרה. מה שמרן כתב זה חומרה. עכשיו יש, זה החולה מסכן. זה יש לו חום גבוה, צריך לעזור לו עכשיו להקל מעליו. אז אם לא נקל לו, למי נקל? אם לחולה לא נקל, למי נקל? לכן, נכון מה שמרן כתב, טוב להיזהר, בסדר, ודאי טוב להיזהר. אבל לחולה הזה, איך נזהר עליו? מסכן יש לו חום. אם לא תעשו לו את זה, יסתכן אולי, יכביד עליו חוליו. לכן, אם רוצים לחולה הזה, יהיה מותר לשרות את הבגד במים, בהרבה מים גם כן. ירים אותו בעדינות מצד אחד, שישתה לצד אחד שלא ירטיב אותו, שיוכל להרים אותו, שלא ישחד בתפיסה שלו, וישים אותו על המצח של החולה כדי לצנן אותו, קומפרסים, מקומות בגוף וכדומה. כל זה שימו לב טוב, בתנאי שהבגד נקי. כי אם הבגד מלוכלך, אז שריאתו זה כיבוסו, מחבס בשבת, זה יסוד דאורייתא. אני מדבר כעת שהבגד נקי לחלוטין, ושם אותו על מצחו של התינוק, או החולה לא משנה מי, זה יהיה מותר. ולמה זה יהיה מותר? שוב אני אומר, כי בגד נקי, לא אומרים שריאתו זה כיבוסו, רק מה, וגם אין גזירה שם ישחות. הרי בגד רטוב כתוב, שאסור להרים אותו אלא בשתיים, גזירה שם ישחות. זה בבגד שמקפיד שיהיה רטוב. חולצה שלו, מכנסיים שלו, נפלו במים, מים הוציאו אותם, סוחט שלו, התקלקלו. אבל סמרטוט, אכפת לך שהוא רטוב, יהיה בו מים, מה יקרה לו? לא יקרה לי, זה אפשר אומר, נשאיר אותו על מוצאי שבת. אז אין לו בעיה בכלל. אין לך בעיה שהבגד הזה רטוב, מפריע לך משהו? לא, שישאר רטוב מצידה על מוצאי שבת. אז אין גם גזירה שם הישחות. כי בגד רטוב, יש גזירה שם הישחות, לא להרים אותו. פה בסמרטוט אין את הגזירה הזאת, למה? כי אין דרך לשחות אותו, לכן בחיי גוונה, הדבר יהיה מותר. אורך אדוני לעולם, אמן ואמן.